בוקר טוב לכולם וברוכים הבאים לכנס לייב של אגף נשים ויולדות של שיבא. זה כנס ראשון מסוגו שאנחנו עושים בלייב לאור הנסיבות. האמת שתכננו לכם כנס ממש רציני עם הרצאות מאוד מעניינות, אבל לאור המצב שינינו את התוכנית, אבל עדיין היה חשוב לנו להגיע לפה היום ולהיות איתכם. שמי מריה ברזני, אני אחות מילדת ויועצת הנקה, אחות אחראית במחלקת יולדות בתל השומר. ואני גאה להציג לכם את המשתתפים פה בכנס, את גברת חביבה ארנון, שהיא מיילדת בחירה בשיבא ומנהלת מועדון יולדות של שיבא. בוקר טוב. וראש המשפחה שלנו, פרופסור ריאל סיוון, שהוא מנהל האגף שלנו. בוקר טוב. ונתחיל בכמה מילים שיש לכל אחד מכם להגיד. נתחיל ממך, פרופסור סיוון. כן, אז קודם כל בוקר טוב לכולם. אני קודם כל מאוד שמח שאתם פה איתנו. באמת באופן ראשוני תכננו להעביר לכם הרצאות ולספר לכם על חידושים באגף נשים ויולדות שלנו, אבל לאור הנסיבות החלטנו שבאמת הדבר הנכון יותר זה לפתוח את כל הדיון הזה לכם, לאפשר לכם ליצור איתנו קשר ולענות על שאלות שבטח מטרידות אתכם בתקופות אלה. אבל אני רוצה להגיד באופן כללי שאנחנו, אני חושב שתצאו מהדיון הזה עם א', מחוזקים, ב', עם תחושה שבאמת המצב הוא תחת שליטה, ואצלנו בשיבא אנחנו עושים הכל בכדי שיהיה לכם גם בטוח, וגם שהמצב הזה לא ישפיע באמת על היכולת שלכם לרדת לידה בטוחה ובסביבה ועם צוות מיומן ורגוע. תודה פרופסור סיוון. חביבה? אני רוצה רק להוסיף, אנחנו פה בשבילכם, חוויית הלידה שלכם תמשיך להיות טובה, נעשה את הכל שחוויית הלידה גם במצב הזה תהיה טובה. וגם להוסיף שגם השירות שלי של שואלים את חביבה גם בימים אלה ממשיך לעבוד. תשאלו שאלות דרך אתר נשים שיבא, אני אענה לכם ככל האפשר כמה שיותר מהר. ואני פה בשבילכם כמו כולם פה באגף, בשבילכם פה לחוויית לידה טובה. תודה. אז כמו שאמרתי, אנחנו שינינו את הפורמט של הכנס הזה, ולמעשה ביקשנו מכם מראש לשלוח לנו שאלות על מנת שנראה מה באמת מטריד אתכם ואיך נוכל להעיר יותר על כל הנושא, גם של קורונה ובכלל לידה וסביב הלידה בשיבא. אז יש לנו המון שאלות, אתן מוזמנות כמובן תוך כדי להמשיך ולשלוח לנו שאלות, במידה והשאלות חוזרות אז אנחנו רק נזכיר וננסה ככה באמת לענות לכם על כל השאלות. אז אנחנו כמובן נתחיל מהנושא הבוער היום, שזה הקורונה, שככה טרפה את הקלפים שלנו והביאה אותנו לפה הבוקר. אז נתחיל ממך, פרופסור סיוון. בבקשה. האם נשים בהיריון נחשבות בקבוצת סיכון מפני וירוס הקורונה? אוקיי, זו שאלה קודם כל מצוינת, בגלל שבאמת זה אני חושב מטריד את כולם. אז קודם כל, הווירוס הזה הוא דווקא, אם הייתי בוחר וירוס, לדבק בו, לא רוצה שאף אחד ידבק כמובן, אבל וירוס שיחסית הוא לא מהווירוסים האלימים לנשים בהיריון, אז הווירוס הזה באמת הוא כזה. יש לנו וירוסים שעלולים לפגוע בעובר וזה לא אחד מהם. הווירוס הזה לא עובר קרוב לוודאי לעובר ולא גורם לנזק לעובר, כך שהעובר הוא מוגן. לפני הווירוס, נכון שהמידע הזה הוא מצומצם, צריכים לזכור שיכול להיות שבעתיד אנחנו נשמע דברים אחרים, אבל יש לנו כבר מספיק אנשים שנדבקו בעולם, ולכן אפשר להגיד די בביטחון שהווירוס הזה הוא לא וירוס שעלול לפגוע בעובר הזה. קודם כל, דבר שני, גם הווירוס הזה נדבקים בו בעיקר באחרי הלידה, ולא במהלך תהליך הלידה, גם בחלב, חלב האם שמאוד חשוב לנו שנשים ימשיכו להניק, גם בחלב האם הווירוס הזה לא עובר כך שניתן להמשיך להניק, ולא צריכים להפריד גם באופן מוחלט בין האמא לילד. כמובן, יש דברים שבטח נדבר עליהם בהמשך בנושא הזה של הקשר בין האמא לילוד. כן. אז אנחנו נמשיך עם חביבה ככה, כדי שיהיה יותר מעניין. מה לגבי דולה, אם אפשר מלווה ודולה, זה שאלות באמת שעולות תוך כדי כבר בימים האחרונים. אוקיי, זו שאלה באמת שכולם שואלים. הנועל כרגע הוא להקפיד על מלווה אחד שנשאר עם היולדת כל הזמן, בין אם זה במיון, בין אם זה בחדר לידה, בין אם זה במחלקת האשפוז, על מנת לא לחשוף לא את הצוות ולא את היולדות ליותר מדי מלווים. כמובן, המלווים חייבים להיות ללא מגע עם חולי קורונה, לא בידוד, ללא תסמינים כאלה, אחרים ופחות, לא מעל גיל 70.
ומעבר לזה, בכל המקומות המלווה יוכל להיכנס כמו שהיה עד עכשיו. כן, ועלתה פה גם עוד שאלה של ילדת. על הדולה. אם אתם בוחרים שהדולה היא זו שתהיה איתכם, אז אין שום בעיה, אבל רק מלווה אחד. אז אני ממשיכה עם המלווים, הייתה פה איזו שאלה שהיולדת שאלה עם אמא שלי בת 70, האם תוכל לבקר אותי במחלקה? אז גיל 70. רצוי מאוד שלא. אנחנו בכלל רוצים, אני חושב, גם לצמצם בכלל מבקרים. זה סך הכל לטובת כולנו. כן. גם למבקרים עצמם, ובמיוחד ליולדת. אנחנו הרי כולנו רוצים את טובת היולדת, ולכן מבקרים שיבואו, סך הכל, עלולים לפגוע דווקא במובן הזה, בהדבקה שלה, גם לילוד וגם לאם הטריה. לכן אנחנו מבקשים מבקרים בכלל, אם זה לא קרובי משפחה מדרגה ראשונה, שלא יבואו באמת לבית החולים, שיהיו בקשר טלפוני עם היולדת. כן, בייחוד, וגם המבקרים עצמם, או לצורך העניין, האימא בת ה-70 שמשתייכת לקבוצת סיכון. בהחלט, לטובת האימא. כדאי שתגיע לבית חולים בכלל. נכון. פרופסור סיוון, האם אנחנו ערוכים לקבל אישה בידה שנדבקה חס וחלילה? האם יש חדר מבודד, הרחק משאר היולדות? בוא תסביר לנו קצת ככה מה התרחיש. זה מצוין. אז קודם כל, שיבא במיוחד, אנחנו כבר נערכים, צריכים לזכור, הרבה לפני שבכלל ההתפרצות הזאת ממש הגיעה לישראל, כבר מתחילת הדרך עשינו צעדים מאוד מאוד משמעותיים ליצור את הסביבה הבטוחה ביותר בשביל היולדת בשיבא. אם זה ליצור חדר בלחץ שלילי, הכוונה בחדר בלחץ שלילי זה כוונה... חדר לידה. כן, חדר לידה. בלחץ שלילי הכוונה היא בחדר שבו למעשה הווירוס לא יוצא החוצה, אלא שהלחץ הוא כלפי פנימה. אם מגיעה אישה, שהיא ידועה כחולת קורונה, לא מדובר על נשים בכלל, אלא אז אנחנו נבודד אותה בצורה מוחלטת מהסביבה שלה, ודי כך היא, שאר הצוות וגם שאר היולדות, שמגיעות גם למיון וגם לחדר לידה, לא ייחשפו לווירוס, כך שאפשר להרגיש ביטחון. אחד הדברים שתמיד עולים זה, האם בטוח להגיע לבתי החולים? אני חושב שהאם יותר בטוח להגיע לבתי החולים, אשר להיות בקניון או להיות בכל מקום אחר, בגלל שאנחנו עושים באמת, עשינו מאמצים אדירים, שייצור סביבה בטוחה לילדות, הצוות עצמו מתמגן בצורה מוחלטת במידה ויש מישהו שהוא באמת חולה בקורונה, כך שהסביבה של בית החולים היא סביבה מאוד מאוד בטוחה, גם ליולדת, גם לילוד וגם לצוות. תודה. עניתי על השאלה, אני לא כן, זאת. כן, אוקיי. כן, הייתה משהו. חביבה, עלו פה כמה שאלות שקשורות ככה לאותו נושא, לגבי יולדת שמגיעה לניתוח קיסרי אלקטיבי, האם היא יכולה לא להגיע יום קודם, מה קורה עם ניתוח קיסרי ידידותי, האם זה ממשיך? בואי, תתחילי ככה, תתני לנו קצת מידע לגבי זה. כל מה שקורה לגבי ניתוח קיסרי לא השתנה. יש ניתוח ידידותי, מלווה יכול להיכנס עם היולדת לחדר ניתוח. ההגעה היא, כמו שהתבקשתם להגיע, כרגע אין שינוי בשעות ההגעה. הדבר היחיד שהשתנה זה הדרכות למלווים ולניתוח קיסרי, שהיינו עושים אותם בקבוצה, היום אנחנו נמנעים מזה, וכל יולדת שהיא מגיעה ויקבלו אותה לניתוח, תקבל הדרכה פרטנית, היא והמלווה שלה, לגבי גם ניתוח ידידותי וגם לגבי כניסה של מלווה. כך שבנושא הזה אנחנו נשארים באותם נהלים כרגע, אם יש שינוי כמובן אנחנו נידע. יופי, תודה רבה. ואם כבר דיברת קצת על הדרכות, אז אני כאחות במחלקת יולדות אזכיר לכם לגבי הדרכות. בעבר נהגנו לעשות הדרכות קבוצתיות, שהן הדרכה קבוצתית להנקה והדרכה קבוצתית לטיפול בתינוק. אז היו שאלות גם לגבי זה. כרגע אין הדרכות קבוצתיות כמו בכל שאר הנושאים, ולכן הדרכות הן פרטניות, שאחות מדריכה באופן פרטני הן במחלקת יולדות והן בתינוקייה. ואנחנו נחזור אליך, פרופסור סיוון, אני עוד איזו שאלה. אוקיי. רשום פה, אנחנו רוצים לתכנן הריון שני, האם לאור התקופה מומלץ להימנע לעת עתה? נראה לי שקצת קשה היום את כל הנושא של הבידודי בית, להימנע. לפי דעתי, הולך להיות בייבי בום, לפי דעתי, אחרי כל הסיפור הזה. יש נשים הולכיות מיוחדות לגבי... אנשים יהיו בבית, אני חושב שיהיה להם משעמם, אני חושב שזה חלק ממה שהם יעשו, לא? כן. לפחות חלקנו. לא, אז האמת היא שאין צורך באמת להימנע. קודם כל מדובר, צריך לזכור שהרעיון זה 9 חודשים, אז עד שהילד יבוא לעולם, אני בטוח שאנחנו לא נהיה בקרייסיס הזה. בנוסף לזה, אנחנו גם יודעים, כמו שאמרנו, שהעובר הוא לא בסכנה
אז כרגע אין סיבה להימנע מלכנס להיריון, ואנחנו חושבים שאם זה הזמן המתאים לכם, go for it. go for it. טוב, אני חושבת שזה באמת תשע... יהיה בלתי נמנע. בעוד 9 חודשים נגדיל את הצוותים. כן. האם ניתן להביא מבקרים למלונית? יש איזה שהן הנחיות מיוחדות לגבי המלונית? אותה הנחיה כמו שיש בחדרי הלידה ובאגף למטה, מלווה אחד לכל יולדת, להשתדל לא להביא אורחים מעבר לזה, אין שום שינוי בגישה. הגיש גם לגבי ילדים, אנחנו ביקשנו שילדים לא יבואו, נכון? אם אנחנו מדברים על מלווה אחד, קרוב לוודאי שזה לא יהיה ילד. נכון, מאוד. הוא לא יבוא לבד. אבל גם בכלל, אנחנו באגף, אנחנו מאוד... עוד פעם, צריכים לזכור, רבותיי, שכל זה באמת נועד להגן על כולנו. אנחנו רוצים לשמור על הבטיחות של אנשים, וזה מאוד מאוד מוסיף העניין הזה של חוסר התקהלות. נכון. זה גם להגן על הצוות, כי אנחנו צריכים להמשיך לעבוד. נכון, בהחלט. אז צריכים להמשיך לטפל בכם בכל מצב, גם בקרייזיס כזה, ובשביל שאנחנו נוכל להמשיך לעבוד ולא נדבק חלילה, אז זו המלצה. לגבי מרכז לידה שלנו, מרכז לידה טבעית, עלו גם שאלות לגבי זה, אם תוכלי קצת לתת מידע לגבי האם צריך לבוא לסיור לפני זה, האם המרכז שלנו נשאר פתוח, איזה לידה אפשר ללדת במרכז, אם תוכלי קצת לשפוך לנור על זה. המרכז לידה טבעית שלנו נשאר פתוח, המילדות המיועדות לעבוד שם ממשיכות לעבוד, ניתן ללדת עם האישה בהיריון בסיכון נמוך בכל תנוחה ובכל מצב שהאישה מעוניינת. הדבר היחיד שכרגע לא ניתן זה ללדת בתוך המים, שזה קצת מגביר את הסיכון להידבקות, אם חלילה האישה אפילו לא יודעת שהיא נשאית של הווירוס והוא קיים. אבל כן ניתן להשתמש במים עד הלידה. אבל יציאת התינוק לא יכולה לצאת להיות בתוך המים, וזה השינוי היחיד. מעבר לזה, כיום, כרגע, במצב הזה, אין צורך גם בלידה ראשונה להגיע לפגישה מוקדמת במרכז לידה טבעית. האישה מגיעה למיון, אומרת שהיא רוצה לידה טבעית, המקום פנוי, והיריון בסיכון נמוך כמובן, ללא עלות, היא נכנסת בשמחה. אוקיי. בעבר היינו באמת... נכון. מחייבים הדרכה וסיור לפני כן, אבל לאור המצב היום. נכון. אוקיי. עכשיו תורי. כן, בדיוק. אני מחפשת לך משהו ספייסי פשוט. יש לי שאלה לגבי צוות. ואגב, אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת שדיברנו על הצוותים, באמת להגיד תודה ענקית לצוותים בבתי חולים, בקופת חולים, לכל הצוותים הרפואיים, על המסירות שלהם, שהם ממשיכים להגיע לעבודה, ולכן... ולכן אנחנו באמת מבקשים, מי שצריך להישאר בבית, שיישאר בבית, כדי שאנחנו נוכל להמשיך לבוא לעבודה ולטפל בכל מי שצריך. אני רוצה גם להגיד בעניין הזה, באמת, שאנחנו חילקנו את הצוותים לקבוצות עבודה שנמשכות מצד אחד יותר שעות, מצד שני בשביל למנוע חשיפה בין הצוותים, שיהיה מצב שמישהו נדבק, זה לא משמעית את כולם, אז עשינו מתי ערכות, אנשים שעבדו חלקי משרה, התנדבו לעבוד משרות מלאות בשביל לעמוד בדרישה הגדולה ביותר. באמת הצוותים הרפואיים עושים מאמץ אדיר, הרבה פעמים משאירים את הקרובים אליהם בבית, יש אצלנו רופאים שהם שניהם בבתי חולים, ובאמת בשבילהם זה עוד מאמסה, עוד יותר קשה, ולכל זאת הם מגיעים לבית חולים ועושים מאמץ כמו כולם, אין התנגדויות, כולם מוכנים להתנדב. הצוות באמת ברוח התנדבות כן, יוצאת מן הכלל. כן, בלי יוצא מן הכלל, גם הרופאים, גם האחיות, גם כוחות עזר, גם המנקות שמגיעות נכון, בשביל לשמור. וכן. אז השאלה באמת שהופיע פה, רשום פה, במידה ואני עובדת כאחות בטיפול נמרץ, ואני בשליש האחרון המחלקה שלי, עתידה לקלוט מטופלים חולי קורונה. כן. האם כדאי לה לסרב? אז קודם כל לא כדאי לסרב לשום דבר, זה באופן כללי. אבל צריכים לזכור עוד פעם, שיטת המיגון היום שמנהוגה במחלקות שבהן יש חולי קורונה, היא מאוד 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 בטוחה. לוקחים מאמצים אפילו, יותר מה שנדרשים באופן טבעי, יכלנו גם אפילו להיות פחות מוגנים מה שאנחנו עושים, עדיין לא להידבק. אז אחת כמה וכמה, כשמישהי עובדת בסביבה שהיא מסוכנת, דואגים לה למיגון כזה שאני לא רואה שום סיבה שהיא צריכה להיות לא בלחץ מזה ולא להימנע. אני חושב שהיא תהיה מוגנת בצורה טובה. כמובן, היא צריכה לקחת את
את כל האמצעים בשביל להיות מוגנת, וזה אני בטוח שבית החולים ידאג לה. צריכים לזכור שבתי החולים, שיבא במיוחד, עד כמה שאני יודע, גם אני בתי חולים אחרים, יש להם מספיק ציוד בשביל למגן את הצוותים, וגם אנשים שמגיעים וצריכים הגנה, גם הם מקבלים את הציוד המתאים, כך שאנחנו לא נמצאים בשום חסר, ולכן אני חושב שאין שום סיבה לדאגה בעניין הזה. טוב, יפה, תודה רבה פרופסור סיוון, ואנחנו נמשיך איתך עם חביב, ואני מדי פעם ככה מסתכלת במסך לראות עם איזה שאלות חדשות. כן, בדיוק. אוקיי, אפס הפרדה, דיברנו על זה גם קצת לפני שככה התחלנו את השידור, זה שאלות שחזרו על עצמם לגבי אפס הפרדה, האם מומשך אפס, מה זה אפס הפרדה בעצם, okay. תוכלי להזכיר לנו בכמה מילים, ואז להגיד האם חלו איזה שהם שינויים לאור המצב? אוקיי, okay, אז אפס הפרדה באופן כללי זה מצב שבו התינוק נשאר עם האמא מרגע הלידה, עד שהיא הולכת הביתה וכנראה גם עד גיל 18, אבל אם אנחנו מדברים על האגף שלנו, אנחנו לא מפרידים אותו בשום שלב מהאימא. הבדיקות הראשונות שנעשות בדרך כלל, היו נעשות בעבר בתינוקייה, אחות מהתינוקייה מגיעה לחדר הלידה ועושה את הבדיקות הראשונות. כיום, בגלל שאנחנו לא רוצים לחשוף את האחות מהתינוקייה לצוותים שלנו, בדיוק כמו שפרופסור סיוון הסביר שאנחנו עובדים בצוותים קבועים, כדי שאם מישהו אחד יהיה חולה או נסע, משבית. אני לא נשבית את כל המערכת, אלא נשבית רק את הקבוצה שלו, אנחנו נמנעים להביא את התינוק, את האחות לחדר הלידה, ולכן אין אפס הפרדה מלא כמו שהוא היה פעם, אבל המלווה הולך עם התינוק לתינוקייה, לבדיקה הראשונית, שזה משהו כמו חצי שעה, שעה. אם הכל תקין, יכול לקחת בחזרה את התינוק לאימא, ומאותו רגע יש אפס הפרדה. לא צריך להחזיר אותו, כל ההדרכות, הכל יהיה פרטני, הכל יהיה ליד ביתת היולדת. אז בעצם מה שאנחנו קצת שינינו, זה את השעה הראשונה אחרי הלידה, וגם זה יחד עם המלווה שיכול להיות עם התינוק כל הזמן. אוקיי, תודה, ואני אמשיך את זה קצת בקטע של אפס הפרדה וביות מלא, כי עלו כמה שאלות לגבי האם התינוק יכול להישאר עם האימא, אם מגיעה יולדת שלמשל נחשפה למישהו שהוא חיובי לקורונה, או יש לה איזשהו חשד ואנחנו מכניסים אותה לבידוד במחלקה, האם היא צריכה להיות עם התינוק שלה, או שהתינוק צריך להישאר בתינוקייה, אז בעיקרון היולדת בוחרת, יולדת בוחרת האם היא רוצה את התינוק איתה, כי למעשה כשנמצאת בבידוד זה אומר שהצוות מתמגן, זה אומר שהיא נשארת לבד בחדר, ולכן יש לה שתי אפשרויות, או לבחור שהתינוק יהיה איתה בביות מלא, כמובן אם התינוק בסדר והוא לא צריך להיות בתינוקייה מסיבה שהיא, או היא יכולה לבחור גם להישאר בחדר לבד, והתינוק נמצא בתינוקייה עד סוף האשפוז. כמובן שהצוות במחלקה מספק לה את כל מה שהיא צריכה, מים וציוד לתינוק, והדרכות מבוצעות אצלה בחדר באופן פרטני, כולל בדיקת שמיעה לתינוקות, אגב, שאם האמא נמצאת בבידוד ועם התינוק, אז גם בדיקת שמיעה נמצאת, היא מתבצעת בחדר. זהו בינתיים, זה מה שיש לי להוסיף, ונמשיך. תודה. שאלה מצוינת. מחכה לכזו. האם ניתוחים קיסריים אלקטיביים ימשיכו להתקיים כרגיל? כי אמרו שב-22 לשלישי, מפסיקים כל הניתוחים האלקטיביים. אז בואו נתייחס לניתוחים קיסריים. אז קודם כל צריכים לזכור שניתוחים קיסריים הם לא ממש ניתוחים אלקטיביים. אנחנו לא יכולים להגיד לאישה, טוב, תחכי עד שהקורונה יעבור ואז ננתח אותה. אז באופן כללי הניתוחים קיסריים הם בהחלט משהו שאנחנו חייבים להמשיך. וגם בעניין הזה נערכנו מכמה צורות. לנשים שהן למעשה לא חולות בקורונה, אנחנו ממשיכים לנתח אותן באופן רגיל לחלוטין. כמובן עם אמצעי הזהירות המתאימים בחדר ניתוח, ומאפשרים להם להתנתח בתאריך שנקבע להם. אין שום שינוי באותם אמצעים. אתה יודע, אנחנו הכנסנו לשיבא בשנה וחצי האחרונות שיטת סגירה חדשה של החתך הניתוחי. או, עלו לגבי איזה שאלות. כן, של... אז באמת בוא תסביר לנו על זה קצת בהזדמנות. אז אני אשמח. אז מה שעשינו, זה אחד הדברים שהיינו מאוד מודעים אליו, זה שה... צורת הסגירה בעזרת סיכות היא קודם כל הייתה הרבה יותר כואבת לנשים וגרמה להם אינחות וגם הפריע להם להתנוע בצורה חופשית. ודבר שני זה גם בצורה שבה נסגר החתך בעבר, לא אפשר להם מיידית להתקלח אם הם רצו ברגע שהם קמו. 48 שעות הם לא יכולים להתקלח. נכון.
אז בהחלט, אז חשבנו איך ניתן לשפר את העניין הזה, וגם לאפשר לצלקת להיות עדינה ויפה. אז הכנסנו שיטה חדשה שכוללת תפירה של החתך בתוך האור עצמו, כמו שפלסטיקאים סוגרים את האור, וגם שמנו דבק אנטי-בקטריאלי ששומר על הניקיון של החתך, ומאפשר לנשים בעצם להתקלח מיידית אחרי לידה. אז כמובן גם השיטה הזאת ממשיכה בתקופה הזאת בדיוק כמו שהיינו לפני שהגיעה הקורונה למחוזותינו, ואנחנו ממשיכים לנתח עוד ניתוחים אלקטיביים באותה שיטה עם הדבק, בדיוק כמו שבעבר. מה שכן צריכים לזכור, שנשים שנגועות, כלומר נדבקו כבר, אנחנו יצרנו מתחם אחר, שהוא לא בתוך מחלקת היולדות, בבית חולים המרכזי של שיבא, שבו אנחנו מנתחים אנשים שהם חולים או נגועים במחלה, כך שגם נשים אפילו שחלו, זה, אנחנו מטפלים בהם בצורה מלאה, מאפשרים להם לקבל את הטיפול המקסימלי, אבל במתחם מבודד, כך שגם אחרי זה הם יוכלו להיות, לא להדביק את שאר הצוות. כך שכמו שאמרתי בהתחלה, אנחנו גם יצרנו סביבה בטוחה מצד אחד לאנשים שנדבקו וצריכות לקבל טיפול כמו שאנחנו אמורים לתת, אנחנו לא אמורים לפגוע באנשים האלה בשום צורה שהיא, וגם לאפשר לשאר הצוות ושאר המטופלים להיות בטוחים שהאנשים האלה לא ידביקו אותם. נכון מאוד, תודה. ככה ממשיכות לעלות שאלות לגבי איך אנחנו עד עכשיו העברנו קורס הכנה ללידה, בעצם איך אנחנו לאור המצב נערכים כעת, איך אנחנו יכולים לתת להם מידע, להכין אותם, להכיר להם את שיבא. אז יש לנו, אנחנו באמת גם נערכנו לדבר הזה, יש לנו קורסים בלייב, יש מידע דרך אתר נשים שיבא, יש קורס אחד שכבר התחיל, פגישה אחת, הפגישה הראשונה תהיה בימים הקרובים, יש קורס אחד שמתחיל בשבוע הבא, כך שאפשר להירשם דרך אתר נשים שיבא, ובעצם אנחנו מעבירים את כל הקורס כמו שהוא בלייב עם מקום לשאלות, ואני מקווה שלא, שהמצב הזה לא יהיה לאורך זמן, אבל אם הוא יהיה, אנחנו נשדר כל הזמן קורסים חדשים. תודה. פרופסור סיוון, מה עם כל המערך האמבולטורי שלנו, מה שנקרא, מרפאות? יופי. יש פה יולדת שכותבת, האם הבדיקות במהלך ההיריון נמשכות רגיל, יש אפשרות שיבטלו את הבדיקות, מי שפיר, סקירות וכו', אם תוכל לתת לנו קצת מידע לגבי זה? שאלה בית חשובה. אז קודם, כמו שאמרנו, ההיריון לא מחכה לנו, אתם יודעים, לא, זה לא אפשר לדחות את הדברים, יש לא מעט בדיקות שאנחנו אמורים לעשות בתקופות מסוימות במהלך ההיריון, אם זה סקירות, אם זה מי שפיר, ולכן אנחנו כן ממשיכים לעשות את הבדיקות האלה. הדבר היחיד שעלול להיות זה שיכול להיות שהתורים טיפה יתארכו, מצד אחד אנחנו רוצים לרווח את הזמנים בין אישה אחת שמתקבלת לאישה שנייה, ולכן אנחנו הרחנו קודם כל את שעות קבלת הקהל שלנו עד 19:00 כל יום. זה גם כן עוד משהו שערכנו את השעות, גם בשירות האמבולטורי, כך שנשים תוכלנה להגיע הרבה יותר שעות לשיבא, לקבל שירות אם זה מסקירות מערכות, אם זה מי שפיר, מצד אחד. מצד שני, אנחנו ממשיכים בשירות הזה, וצריכים פשוט להמשיך להיות יותר בקשר, ואנחנו לכל אישה שזקוקה, אם זה לבדיקות מיוחדות, ואם זה לבדיקות שגרתיות, הן זקוקות דווקא לשירות של ההריונות בסיכון גבוה אצלנו, אנחנו ניתן את השירות הזה, אנחנו לא הפסקנו אותו בשום צורה שהיא. אני אמשיך עם עוד שאלה שתשלים כן. את המידע שנתת לנו עכשיו. השאלה הנוספת שעלתה פה, האם משתחררים יותר מוקדם עקב המצב, או שחייבים להישאר שתי לילות, יש איזשהם שינויים כן. בהנחיות אז לגבי שחרורים אחרי לידות רגילות או ניתוחים? נכון, גם, זו באמת שאלה גם חשובה מאוד. אנחנו ניסינו לקצר עד כמה שניתן באמת את השהות בית חולים, אבל צריך לזכור שהסיבה העיקרית של נשים אחרי לידות רגילות, שהן למעשה בריאות לחלוטין והן מסתובבות רגיל, ויכלו באופן פיזי ללכת הביתה גם אחרי 12 שעות, הסיבה העיקרית שהן נשארות זה בגלל שלתינוק, יש צורך לקחת בדיקות שלא ניתן לקחת אותן מיידית אחרי הלידה. רק 36 כן, שעות לפחות נכון, אחרי הלידה, כן. וזה בגלל שחלק מהבדיקות האלה הן חיוניות בשביל ליצור מצב שאם יש ילד, נגיד שיש לו מחלה מסוימת, שהוא צריך לקבל טיפול מיידי אחרי הלידה, הוא יזוהה, ואם לא יהיה את הזיהוי הזה, כמובן זה עלול לסכן אותו, ולכן חייבים את ה-36 שעות האלה, לכן לידות אחרי לידות רגילות צריכות לפחות 36 שעות לשהות בית חולים. מצד שני, ניתוחים קיצרים, כן, קיצרנו את הזמן, ואחרי 48 שעות, נשים אחרי ניתוחים קיסריים שיהיו מעוניינות ללכת הביתה, אנחנו נקצר את הזמן ונאפשר להם ללכת הביתה מוקדם יותר. כמובן, זה בתנאי
שאין להם סיבוכים ושהכל בסדר ושהצוות בטוח שהשהות בבית תהיה בטוחה עבורם. תודה. אוקיי, יש פה שאלה בהמשך לשאלה על ביות מלא. האם התינוק נלקח לתינוקיה מיד לאחר לידה, או בשעה הראשונה לאחר לידה, או שניתן להשאיר אותו עם האמא? ניתן להשאיר אותו אמא, כמו שהיה, שעתיים לאחר הלידה, אור לאור, סקין טו סקין, זה אפילו מומלץ, לא רק ניתן. אנחנו מאוד תומכים בזה, ובהנקה ראשונית לאחר הלידה, בדיוק כמו שהיה קודם. כלומר, אם אין איזושהי בעיה עם התינוק. אז שעתיים אחרי הלידה, הוא עובר למזכירה עוד פעם, עם המלווה לתינוקיה, למשהו כמו חצי שעה, שעה, ואז הוא חוזר לאמא. מה שכן יש להדגיש בעניין הזה, זה שכן האמא צריכה ליצור, לעשות מספר צעדים, בשביל לשמור שהילד לא ידבק. כלומר, צריך לשים מסכה. אתה מדבר על אמא שהיא חשודה? כן. אוקיי. וגם לדאוג בכלל, היגיינת ידיים, זה נכון לגבי כולנו. כן. לשטוף ידיים לפני שמטפלים, אם זה מישהי שבמקרה מטפלת במאכילה עם בקבוק, אז לשטוף טוב את הידיים לפני וגם אחרי. כך שהמגע עם התינוק צריך להיות מגע באמת חם ואוהב, אבל מצד שני לשמור על כללי ההיגיינה, זה מאוד מאוד חשוב. כן. אולי ננסה לענות על השאלה הזאת. איך שומרים על התינוק בתינוקיה שלא ידבק בקורונה? הרי נכנסים לשם כל הזמן. אז קודם כל, כבר הזכרנו מראש שצמצמנו את עניין המבקרים, ובאמת יש רק מלווה אחד, ובלי שום קשר, גם בלי קשר לימי הקורונה שלנו היום, רק מלווה שיש לו צמיד על היד למעשה יכול להיכנס לתינוקיה, ועל כן באופן כללי הכניסה של מבקרים בתינוקיה היא מצומצמת. אנחנו גם ביומיום לא ממליצים לצאת עם התינוק שרק נולד ללובי ולריח אורחים, וכמובן שלא עכשיו. אז אין לנו איזה שהם, כמו שפרופסור סיוון ציין, אנחנו חייבים להקפיד על היגיינת ידיים. אמא שהיא חשודה, נחשפה למישהו שחולה בקורונה, או יש לה איזשהם תסמינים, ומוחלט על ידי הרופאים כן להכניס אותה לבידוד ולקחת לה בדיקות עד שחוזרות הבדיקות. האמא נמצאת בבידוד, ואם התינוק נמצא לידה, אז כמובן, כמו שפרופסור סיוון כבר הזכיר לנו, היגיינת ידיים, מסכה, בהנקה, בהאכלת בקבוק, לפי ההנחיות. כמובן, הצוות גם כן דואג להיגיינה כך שהוא לא מדביק את אחד מהשני, זה ברור. עובדים על פי ההנחיות. אני רוצה גם להזכיר שאמא מאוד לחוצה ומאוד זהו, שתיקח את התינוק לידה. מעבר לשעה הזאת שעוד נשעה עם המלווה, אז התינוק יכול להיות לידה כל הזמן. נכון. ואז הוא לא יהיה חשוף כמו שהיא פוחדת בתינוקיה. נכון. אנחנו מעודדים שהתינוק והאמא יהיו כמה שיותר ביחד. אנחנו מאוד מעודדים שהתינוק יהיה תמיד, אבל עכשיו אולי אפילו עוד יותר מרגיל. טוב, שאלה אלייך, חביבה. כן. דווקא לא קשורה לקורונה, בואי נראה. אוקיי. תוך כמה זמן מקבלים הפידורל כשמגיעים לאחר ירידת מים? האם יש גם לכם הפידורל קל? אוקיי, אז קודם כל, אז לא, הפידורל לא קשור לירידת מים. ירידת מים יכולה להגיע בלי צירים, ואז לא כואב, ואז אין צורך בפידורל. אז נותנים הפידורל כאשר לאישה כואב, ושהיא מתחילה להתקדם בלידה. בירידת מים אנחנו דווקא לפעמים נותנים את האפידורל אפילו בשלבים יותר מקדמים כמו ממה שמקובל. אם מקובל בדרך כלל, זה גם מאוד אינדיבידואלי, בפתיחה של 3-4 סנטימטר, בירידת מים, אם אישה כואבת ויש לה צירים סדירים, גם בסנטימטר או שניים אנחנו ניתן אפידורל, היא מאוד כואב לה, כי בעצם הלידה התחילה. המים ירדו, אז הלידה התחילה, ואנחנו לא חוששים שנתן סתם אפידורל. אז זה לא בהכרח קשור לירידת מים. מה עוד הייתה השאלה שם בסוף? הפידורל קל, אני משערת שמדובר על ווקינג הפידורל. ווקינג הפידורל זה משהו שהיה בעבר איזשהו ניסיון לעשות אותו והוא ירד. אין, עד כמה שידוע לי, אין בארץ הפידורל שאפשר לרדת איתו במיטה. לא קיים. שהייתי בסין לפני שנתיים, שם יש את זה. בסין יש את זה, זה מדהים. Okay. אנשים הולכות עם הפידורל ביד ומסתובבות במחלקה, אבל בארץ זה לא קיים. מה שקוראים היום הפידורל קל זה פידורל שבו גם זה די, זה הכל ניזון מכל מיני קבוצות או שמועות שנותנים פחות חומר כדי שאישה תוכל לזוז. זה קיים תמיד. תמיד שאפנו לתת כמה שיותר פחות חומר שהאישה לא יחב לה, אבל היא תוכל כמה שיותר לזוז בתוך המיטה כמובן, לא מחוץ למיטה, לשנות תנוחות, להתיישב בתוך המיטה, ללחוץ בתנוחות
שהיא רוצה, שהיא תרגיש את הלחץ, זה לא משהו יש, חדש. יש גם היכולת לאישה לשלוט נכון, בכמותה. זה קיים, זה היה קיים וזה ממשיך להיות קיים. וגם מעבר לכמות הראשונית, הבסיסית שאנחנו נותנים, שבה אנחנו חושבים שלפי גובה ומשקל כמובן, שהאישה תוכל כן להרגיש, אבל לא יכאב לה, תמיד היא יכולה להוסיף פעם בחצי שעה, אחרת לא נותן, היא לא יכולה ללחוץ כל הזמן, אבל פעם בחצי שעה להוסיף לעצמה חומר, ואם גם זה לא עוזר, תמיד אפשר לקרוא למרדים בחזרה, לשנות את המינונים ולקבל יותר. צריך לזכור גם שהמרדימים שלנו קודם כל נמצאים בחדר לידה, יש מרדים שנמצא שם כל הזמן, נכון. גם בתקופת הקורונה, אנחנו דואגים לכך שיהיה מרדים זמין בחדר לידה שלנו, כך שהשירות הזה של אפידורל הוא שירות שממשיך כרגיל. אני רק לאור השאלות רוצה לפנות לכל הילדות שמשתתפות בלייב שלנו היום, ברוכים הבאים, כל מי שהצטרפה, ואני רוצה רק לציין שגם אם אנחנו לא נצליח לענות על השאלות שלכן במהלך השידור הזה, אז אנחנו כמובן נתייחס לכל השאלות גם אחר כך ונכתוב תשובות, אז לא לדאוג, בסדר, גם אם אתם לא מקבלות את המידע הזה עכשיו. אני רק מתייחסת שוב לשאלה הזאת של משך האשפוז, כי שאלו למה לא עונים על משך האשפוז לאור המצב, אז שוב אז אני מזכירה, כמו שפרופסור סיוון ציין מקודם, יולדות אחרי לידה רגילה יכולות להשתחרר אחרי 36 שעות, לידה רגילה, לידה מכשירנית, וזה לאור הבדיקות שהתינוק צריך, ואת האשפוז אחרי ניתוחים קיסריים, בהנחה והיולדת מרגישה טוב, ולא היה שום סיבוך במהלך הניתוח, ולא היה סיבוך במהלך האשפוז, אז כמובן הנשים האלה יכולות להשתחרר הבית אחרי 48 שעות, נכון? אני רוצה להוסיף גם עוד משהו, אנחנו לא ממליצים, אבל אם מישהו רוצה ללכת הביתה קודם, אנחנו לא יכולים למנוע את זה ממנה. אנחנו ניתן לה את ההדרכה, נסביר לה מה צריך לעשות בבית, איזה בדיקות שלא עשינו לפה צריכות לעשות, אבל אנחנו לא יכולים למנוע ממנה, אפילו תקבל מכתב שחרור, שיהיה בו כתוב שבה היא עברה, שבה היא מעוניינת לצאת לפני הזמן, אנחנו לא מונעים מאנשים לצאת הבית, זה לא המלצה שלנו, אבל אנחנו לא מונעים. אוקיי, טוב, נעבור קצת אולי לשאלות כלליות כבר, מכירים קצת קורונה, אלא אם כן נראה עוד שאלות חדשות. חביבה, השעיה דם טבורי, מה זה אומר? האם מומלץ, האם יש סיכונים? בואי תתני לנו קצת מידע לגבי זה. השעיה של ניתוק חבל הטבור, זאת הכוונה, השעיה של ניתוק חבל הטבור, נהוגה בשנים האחרונות בכל בתי החולים. אגב, כולנו קרוב לוודאי, כולכם, כל מי שמצא פה וכל הילדות שהן רואות אותנו, נותקו עם מוולדה מחבל הטבור. אני נמצאת בחדרה לידה משנת 76. יש מישהו שמחובר עדיין? כן. משנת 76, וזה היה מאז ומתמיד. בשנים האחרונות באמת יצאו מחקרים שאומרים שאם אנחנו משאירים את חבל הטבור מחובר לתינוק עוד כמה דקות, יש מעבר יותר גדול של דם מהתינוק לאימא, ורמות ברזל יותר, מהאימא לתינוק, סליחה, ורמות ברזל יותר גבוהות, ולכן יצאו המלצות להשעות את חבל הטבור. השאלה היא כמה זמן, זאת הייתה השאלה. אנחנו בשיבא, כמו בשיבא, אנחנו הקמנו ועדה של גניקולוגים, של רופאי ילדים, של מילדות, של כל מי שקשור בעניין, כדי לבדוק את הנושא הזה, ויצאנו עם נוהל שבו ניתן להשעות את ניתוק חבל הטבור עד 3 דקות מהלידה, שזה הזמן שמצאנו שיש את היתרונות של הניתוק מושעה ללא החסרונות, ובניתוק מושעה יש גם חסרונות כמו צאבת ילודים ופוליציטמיה וכו'. אז אנחנו, הנוער שלנו עד 3 דקות, אבל כמו שאנחנו תמיד אומרים, הלידה היא שלכם, היא לא שלנו, התינוק הוא שלכם, הוא לא שלנו. אם אישה מאוד רוצה, מעבר לזה, והתינוק נולד במצב תקין בלידה רגילה והוא לא מתנשם, הוא לא פג והכל הכל בסדר, אנחנו נאפשר גם יותר. אבל הנוער שלנו, כפי שמצאנו אותו בכל המחקרים מהשנים האחרונות, הוא 3 דקות מהלידה. אני רוצה להוסיף על זה גם שאנחנו מצאנו, בפגים יש חשיבות יתרה לעניין הזה של השעיה, ולכן אנחנו באופן יזום, בפגים משתדלים נכון. לחכות לפחות דקה. כמובן בפג הרבה פעמים עולה השאלה לגבי הטיפול בפג, בגלל שרופא הילדים צריכים לטפל בו, אז אנחנו כן כל עוד אין מצב חירום, הוא גם משים את הסגירה של חבל הטבור לפחות דקה, ועל ידי כך אנחנו חושבים שיש יתרונות גדולים לגבי הילוד בהמשך ההחלמה שלו מהפגות, ולכן זה נועל די חד משמעי אצלנו במידת היכולת. כמובן צריכים לזכור שברגע שיש איזה מצב שחייבים להעביר את התינוק לטיפול של רופא הילדים, אז אנחנו מפסיקים את התהליך הזה. אוקיי.
ואם כבר אנחנו בחדר לידה, אז יש עוד איזה ככה שאלה כללית שהיא מופנית למעשה לשניכם, אז תוכלי חביבה להתחיל ופרופסור סיוון תשלים בבקשה. Ladies first. עד כמה, נכון? עד כמה הגישה שלכם היא שגוף האישה יודע ללדת לעומת לידה, שהיא אירוע רפואי שצריך לנהל אותו לפי זמן קצוב, להתערב בו וכו'. אוקיי, אז הגישה שלנו, אנחנו באמת מאמינים, ועל פי זה אנחנו גם עובדים, שהגוף יודע לעשות את העבודה ברוב המקרים. כמו שהגוף ידע לגדל את ההיריון הזה, הוא אמור לדעת להוציא אותו. כמובן, אם לא מתערבים. דרך אגב, התערבויות יכולות להיות גם התערבויות פה, וגם התערבויות פיזיות. אם אנחנו לא מפריעים לגוף, גם פה וגם פיזית, אז בהחלט הגוף יודע לעשות את העבודה. ואנחנו מאוד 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 מאמינים בזה. גם נשים קטנות עם עובר גדול לפעמים, וכל הסיטואציות האלה שאנחנו רואים לפעמים שלמרות שאנחנו חושבים שהאישה הזאת היא לא תוכל ללדת, היא יולדת בסוף, כי לא הפרענו לה, וזה מה שהיא רצתה, וזה מה שהיא ימינה, והגוף ידע לעשות את העבודה. אבל עדיין, התפקיד שלנו הוא לשמור על בריאות האמא ובריאות התינוק. ויש מצבים שבהם, כשאנחנו שמים על כף המאזניים, מה יותר חשוב, הגוף יודע ללדת, או בריאות האמא והתינוק, לפעמים בריאות האמא והתינוק לוקחת את המקום, ואז יש צורך בהתערבויות. כמובן שתמיד אנחנו מסבירים לאישה, אנחנו אומרים לה, אנחנו לא מכריחים, תמיד היא תקבל את ההסבר, והיא תוכל להחליט בעצמה בסופו של דבר מה שהיא רוצה, ואנחנו לא נשלח אותה הביתה, אנחנו נמשיך לטפל בה, אבל יש מצבים שבהם בשביל לשמור על בריאות האמא ובריאות התינוק, אנחנו צריכים התערבויות. דרך אגב, צריך גם לזכור שאפידורל זה גם סוג של התערבות כזו. מה שרוב האנשים יודעות עם אפידורל, אז זה גם סוג של התערבות כזו, שהיא משנה את הגוף יודע ללדת. אנחנו גם הבית חולים, כפילוסופיה, אנחנו הרי הבית חולים הראשון, שהכניס את הנושא של לידה טבעית. את המרכז לידה טבעית הראשון שהקמנו בארץ, זה היה אצלנו. זה בהחלט אצלנו, וזה היה מתוך אותה גישה, שאנחנו חושבים שאופן כללי, נשים מגיע את אלה שרוצות ללדת לגמרי בלי התערבות, אנחנו נאפשר להם את זה, אנחנו צריכים לזכור שזה היה. שאפשר לעשות את זה גם בחדר לידה רגיל, עם מרכז הלידה. ברור, בכל מקום. אבל זה בהחלט היה גם, צריכים לזכור, היום זה נשמע כמו משהו, כמו כל דבר שהוא מגיע, בהתחלה זה נראה מוזר, ואחרי זה נראה למה לא. למה זה לא היה תמיד? אז צריך לזכור שאנחנו היינו, במובן הזה, מהפכניים. היינו אלה ראשונים שהכנסנו את זה כחלק מה, לאפשר לנשים באמת ללדת באיזה צורה שמתאימה להם. גם לידת מים. גם לידת מים. ויותר מזה, אנחנו גם יצרנו סביבה, מרכז לידה טבעית שלנו, מצד אחד, מאפשר באמת לאישה ללדת בסביבה מאוד מאוד ביתית ו וחמה, ושהיא לא נראית כמו חדר לידה רגיל. המצד שני, גם לאפשר את הביטחון המלא, זה משהו שאנחנו אף פעם לא מוכנים להתפשר בו, שאם יש צורך באותו רגע, אפשר לעבור להתערבות כלשהי, ולאפשר לאנשים האלה גם את הביטחון המלא. אז השילוב הזה, או המשחק בין שני העולמות האלה, שהם לא תמיד גם דרך אגב נוגדים אחד את השני, שלשמור על הבטיחות המלאה של היולד מצד אחד, ומצד שני, לזכור שזה לידה זה לידה, זה תהליך טבעי, זה משהו שאנחנו בהחלט הובלנו אותו בישראל, ואנחנו מאוד מאוד דוגלים בו ומאמינים בו. ויש לי עוד רגע, רגע, אני רוצה רק להדגיש לגבי דיברנו על המרכז לידה טבעית, אבל בכל אחד מחדרי הלידה שלנו ניתן ללדת לידה טבעית טובה ומעצימה, כך שאם אישה מגיעה ובמקרה אין מקום במרכז לידה טבעית, אז עדיין יכולה, הנוהל הוא אותו נוהל, הוא לא משתנה בין החדר, התפאורה לא עושה את הלידה הטבעית. אז גם עם התפאורה של חדרי הלידה הרגילים, הנועל נשאר אותו נועל, ואפשר ללדת לידה טבעית טובה, מעצימה. המילדות יודעות לילד בלידה טבעית, כך שגם בחדרי הלידה הרגילים אפשר ללדת לידה טבעית. אז יש פה איזה שתי שאלות שבאמת ממשיכות עכשיו את הדיון שלנו פה, לגבי תוכנית לידה. כמה באמת מתחשבים ברצונות של היולדת, ומתי צריך לציין את הדברים מול הצוות הרפואי. אז, והשאלה הנוספת זה האם אפשר להגיע למעקב הריון החל משבוע 40 במרפאות בקופות חולים ולא במיון. אז תסבירי קצת על היחידת ניטור, אבל בואי נחזור לשאלה הראשונה כן, לגבי כן, התוכנית לידה. כן. לגבי התוכנית לידה, תוכנית לידה זה בעצם, אני לא אוהבת את המילה תוכנית כי אנחנו מתכננות משהו, לא תמיד זה יוצא אותו דבר כמו שחשבנו. הלידה, אין לנו שום שליטה על איך היא תהיה, מתי היא תתחיל, מתי היא תיגמר ומה יהיה באמצע. יש לנו שליטה על מה אנחנו עושים בכל המצבים האלה, אבל לא על, אנחנו לא יכולים לתכנן. אבל כן יש מצב, כן חשוב להגיע
ולהביא איזה סוג של רצונות ובקשות ופנטזיות וחלומות לקראת הלידה שלכם, כדי שאנחנו נוכל לעזור לכם למלא ולהגשים אותם. ולכן אפשר להגיע עם תוכנית לידה כתובה, אפשר להוריד מהאתר שלנו, אתר נשים שיבא תוכנית לידה, אפשר לבוא ולכתוב, אפשר לבוא וליצור כפידורל, וזה התוכנית לידה שלי, זה גם בסדר. וכשאתם מגיעות למיון ואתם מתקבלות, יש שם איזה כמה דקות שהמיילדת שואלת אתכם שאלות בשביל להקליד את הכל במחשב ולעשות את הקבלה שלכם, זה הזמן להגיד למה אתם רוצים. כדי שהיא תוכל באמת לנהל ולנתב את הדברים לפי מה שביקשתם, כמובן בטיחות האמא, בטיחות התינוק, אני תמיד מדגישה. אז זה לגבי תוכניות לידה. לגבי יחידת הניטור, יחידת הניטור ממשיכה להיות פתוחה. היא פתוחה, כרגיל, אפשר לבוא לביקורות. אני לא, פרופסור סיוון אולי יגיד אם לעשות בקופה או לא, אני לא, בזה אני לא רואה רפואי. אני חושב שיש שתי אפשרויות קודם כל פתוחות בפני אנשים. אני חושב שקופות החולים עד היום העדיפו, בצדק, להפנות את אנשים שאמורות ללדת בבית חולים, כמו בית שיבא, לבוא בשלב שהגיעו לשלב הזה של סוף ההיריון, ללדת, ליחידת הניטור. אנחנו צריכים לזכור שגם הגישה קצת השתנתה במובן הזה, שאנחנו היום מעדיפים לא למשוך את ההריונות עד 42 שבועות. היום הגישה הראתה שלדוגמה, במצבים שבהם יש לידה שעוברת את התאריך המיועד, זירוז לדוגמה לא מעלה את הסיכוי להגיע לניתוחים קיסריים. אבל אנחנו כמובן מעדיפים לאפשר לאנשים את היכולת ללדת לידה טבעית ולאו דווקא להתערב. אבל המעקב בשלב הזה הוא מאוד מאוד חשוב בשביל לזהות את אותם נשים שאצלהם המהלך הוא לא לגמרי לגמרי טבעי, ולכן להגיע לבית חולים, באופן, לבית חולים שבו אתם מתכוונות ללדת, זה בהחלט, אני חושב, דבר רצוי. אבל כמובן, גם אפשר לעשות את המעקב הזה באופן ראשוני לפחות בקופות החולים, אבל ברגע שיש משהו הקטן, הכי קטן שהוא חריג, אם זה מיעוט מים, אם זה לא מרגישים תנועות, אם זה עובר לא, הוא קטן ולא גדל כמו שצריך, או כל הופעת יתר לחץ דם, כל תופעה שהיא באמת שכיחה יותר לקראת סוף ההיריון, אז יש לה לפנות מיד למיון. אנחנו חוזרים קצת לקורונה לאור השאלות החוזרות שעדיין ככה יש עוד כמה שאלות. אז אני מפנה אליך את השאלה, פרופסור סיוון, מה הנחיות, אומנם דיברת על זה קצת קודם, אז בואו ננסה עוד טיפה סדר. חלק לא הצטרפו אלינו כאן. כן, בדיוק. אז ברוכים הבאים למי שהצטרפה אלינו למזמן. מה ההנחיות לגבי נשים שנמצאות בבידוד ומתחילים להם צירים? ומה ההנחיות לנשים שחולות בקורונה שמתחילים להם צירים? אולי תעשה לנו קצת סדר והפרדה בין נשים שהם יש להם קורונה לבין נשים שנמצאות בבידוד בחשד לצורך העניין או שנחשפו. אוקיי, אז באמת שני הדברים האלה הם לא בדיוק אותו דבר. נתחיל דווקא עם האלה שאנחנו יודעים שהם חולות קורונה, ושם הדברים הם מאוד מאוד ברורים. וגם יש מעט מאוד כאלה. כן, אם בכלל. כן, לא, אנשים יכולות לדבק בדיוק כמו כל בן אדם אחר, הם לא יותר, בוא נגיד ככה, הם לא חולות יותר. לא, אבל יש מעט מאוד חולות שידוע כיום, שהן יולדות שהן חולות קורונה. כרגע נכון, ואני מקווה שזה יימשך ככה, אבל אי אפשר לדעת. אבל בכל מקרה, אם יש אישה שאנחנו יודעים שהיא חולת, זאת חולה, הכוונה, עוד פעם, אני גם לא כך אוהב את המילה הזאת חולה, ויש רוב אנשים שחולות במרכאות, הם כאלה פשוט שנדבקו. עדיין צריכים לזכור שרוב רובם של האנשים שידבקו בקורונה, חלקם לא ידעו מזה, חלקם הגדול, לא ירגישו שום דבר, ועוד אחוז האלה שכבר כן ירגישו, יעברו תהליך של כמו שפעת או איזשהו קושי נשימה קל, אבל מעטים מאוד אנשים שבאמת יסבלו מתופעות המסכנות חיים. אז קודם כל צריכים לזכור שגם אנשים שנדבקו וגם אנשים שאנחנו קוראים להם חולות הן למעשה נשים בריאות, שפשוט נדבקו. אז הנשים האלה שאנחנו יודעים שהן נדבקו ב-100%, אנחנו כן מבקשים שהן ברגע שהן מגיעות, אנחנו נדע על זה מיד, בכדי שניצור את הסביבה הבטוחה ביותר, גם להם וגם לצוות, וגם לשאר היולדות שנמצאות. כמו שאמרתי, קודם יש לנו חדר של לחץ שלילי גם בקבלה, של חדר הלידה שלנו, במיון, וגם אפשר ללדת. חדר לחץ שלילי שלנו, אחד בחדרי הלידה שלנו, הוא חדר בלחץ שלילי, כך שאותה יולדת שהיא ידועה כחולת קורונה, תילד בחדר הזה, ועל ידי כך גם הצוות יתמגן בצורה מתאימה, וגם היולדת עצמה לא תדביק אף אחד אחר, בגלל שהסביבה היא סביבה מאוד מאוד בטוחה,
זה חדר מאוד מאוד משוכלל שבנינו אותו בשנים האחרונות, שמאפשר בעצם ליצור סביבה שהיא גם מנותקת מכל הסביבה. יש אפילו בחדר הזה מבואה שבה מאפשרת, שני הדלתות לא נפתחות באותו זמן, כך שכשמישהו נכנס לחדר הוא קודם כל נכנס לשם, ואז נוצר שם לחץ שלילי שמאפשר שנכנסים למעשה ליולדת להיות לגמרי מנותקת מהסביבה החיצונית, כך שזה לגמרי לגמרי בטוח. אז זאת קבוצה אחת. אני רוצה רק להוסיף שאותה יולדת מקבלת לידה פרטית. כי נכון. המיילדת שתטפל בה, מטפלת רק בה. היא לא תטפל בשאר הולדות. היא תהיה איתה בחדר כל הזמן, כדי לא לצאת החוצה וכמובן להדביק צוותים אחרים. אז מההתחלה עד הסוף היא מקבלת מיילדת ממוגנת כמובן, שתהיה רק איתה בתוך החדר. כן. עכשיו נדבר שנייה על אנשים שהם... בבידוד, לא בגלל שהם דווקא חולות, אלא בגלל שהם נחשפו לווירוס. ואני כבר מוסיפה לשאלה הזאת, עוד משהו שתוכל להעביר, משהו שעלה, שאנשים לא מבינים בעצם איך נדבקים, איך אנחנו קובעים שאנשים האלה חשודות, שיש איזה חשד, שאולי הם נדבקו. אז בוא תיתן לנו כמה מילים באמת. אז החשד הוא לפי גורמי סיכון. בעיקר אנשים שחשופות למישהו שהוא... נדבק ועבר בדיקה וגילו שהוא נהיה, והם חסו, באו במגע איתו. מדובר בדרך כלל מגע של 15 דקות או יותר. או נשים שהגיעו מחוץ לארץ ולכן הן מבודדות. זה בעצם שתי קבוצות הסיכון העיקריות, וכמובן נשים שיש להם תסמינים מאוד מאוד ברורים שמחשידים שהם חולים. בעיקר תסמינים שקשורים לדרכי הנשימה. אלה הנשים שנמצאות בסיכון ולהם אנחנו חושבים שהם חשודות, בוא נגיד, כעלולות להיות, להידבק בווירוס. זה חוזר לעניין שרוב האנשים שידבקו גם לא ידעו את זה באמת, ולכן אנחנו הרחבנו מאוד את הקבוצות האלה. מצד אחד אנחנו בודקים נשים שהחשד הוא מאוד מאוד גבוה, מצד שני אי אפשר לבדוק את כולם, ולכן נשים שירגישו כנראה טוב בגלל שהווירוס הזה בסופו של דבר לא יגרום להם למחלה קשה, יכול להיות שהם עדיין נדבקו בווירוס. והמטרה בקבוצה הזאת היא לא כל כך שהם בסכנה, אלא הם בעיקר שאנחנו לא רוצים שהם ידביקו אחרים. ולכן לקבוצה שאנחנו יודעים שהם לא חולים, ולא חולים הכוונה שאין להם תסמינים של קוצר נשימה וחום גבוה, לקבוצה הזאת אנחנו עושים בידוד של בידוד מגע ובידוד טיפתי. כלומר, בידוד כזה שאנחנו עושים לכל מחלה מדבקת. אז יש לנו את האפשרות הזאת לעשות את זה בכל חדרי הלידה. הצוות יהיה ממוגן גם מבחינה הזאת שהוא לא ידביק אף אחד אחר, והם עצמם יהיו בסביבה שהם יקבלו את הטיפול המקסימלי, גם אם הם היו בבידוד. הדבר היחיד זה הקומוניקציה. חשוב מאוד לידע את הצוות ברגע שמגיעים, שהם שייכים לקבוצה שהייתה בבידוד, ולכן אנחנו נדקות מיד בכל האמצעים בשביל להגן עליהם, ולהגן על הצוות, ולהגן על ילדות אחרות שנמצאות בסביבה. אני רוצה רק להוסיף שכשמגיעים למיון, שזה המקום הראשון שמגיעים אליו, הפקידת קבלה, כבר שואלת את השאלות האלה, האם חזרת מחול, האם נחשפת, האם את משתעלת וכו' וכו'. במידה, ואחת מהתשובות, כן, מיד קודם כל היא נותנת למסכה, וקוראת למיילדת שלוקחת את האישה למקום מבודד, לא יחד עם כל נשים במיון. כבר מהקבלה, היא בכלל לא תיכנס למיון, היא לא תגיע בכלל למיון, ישר תלך למקום המיועד לכך. אז מה שכן, כמו שהוא אמר, רק להגיד את האמת ו... קומוניקציה בין האנשים. אז חביבה, יש פה איזו שאלה לגבי חיתוי, לא חיתוי דווקא אחרי אישה עם קורונה, אבל האם חדרי הלידה והמחלקות עוברים חיתוי עקב המצב הרגיש? ברור, קודם כל תמיד, בין יולדת ליולדת, תמיד יש חיתוי, תמיד מנקים, תמיד, זה ברור, יש צוות זה, או ברור שאם יש אישה שאנחנו יודעים שהיא חולת קורונה או חלילה חשודה לקורונה, אז אנחנו מחטאים באמצעים נוספים, בוודאי. יש לנו מחלקת זיהומים בבית חולים שנותנים לנו הנחיות, מה לעשות, איך לעשות, איך לחטא גם בימים רגילים וגם כמובן בימים כאלה. אני רציתי להוסיף גם שיש לנו צוות, שיבה העמיד צוות חיתוי, כן. שהוא מיועד במיוחד במצבים האלה שיש חשד שהייתה בחדר... אישה שחלתה בקורונה, שמחטאים את החדר כולו ואת הציוד, כך שאין סכנה שלא הציוד ולא החדר יהווה סכנה ליולדת הבאה שתשתמש בחדר הזה. וציינת מקודם את המתחם לחולי קורונה, כולל חדר ניתוח, אז נגיד ומגיעה יולדת שהיא
חיובית לקורונה, כלומר, יש לה קורונה, איפה היא מאושפזת אחרי הלידה? אז פה יש כמה אפשרויות. במידה והיא חולה, אז אנחנו, כמובן, היא לא תהיה במתחם שלנו, של חדרי הלידה או היולדות. יש לנו מתחם מיוחד שהוקם, אתם יודעים, בשיבא, שיאפשר לנו לטפל בה. ובתינוק שלה היא תהיה בדרך כלל, עם התינוק שלה במתחם הזה, אם היא תרצה, כמובן יש לה את הבחירה. מאחר וההדבקות העיקריות של הילודים הם לא בזמן ההיריון או בלידה עצמה, אלא מיד אחרי הלידה. גם אותם, יש איזה דיווחים על ילודים שנדבקו בקורונה. היום המחשבה היא שההדבקה גם הראשונית הזאת הייתה מיד אחרי הלידה מהאימא לילוד. אז במידה והאימא תבחר להפריד בינה ובין הילוד, אז גם את זה אנחנו ערוכים. אבל במידה ולא, אז כמובן היא תישאר עם הילוד שלנו, אנחנו לא מפרידים את הנשים בניגוד לרצונם, חס וחלילה. ונשים שהן נגועות, כאילו חשודות, אבל הן לא חולות, הן לא ממש זקוקות לטיפול מאוד מאוד אינטנסיבי. יש לנו גם ביולדות חדר לחץ שלילי, שמאפשר לנו לבודד את אותם נשים ולהמשיך לטפל בהם בצורה מלאה יחד עם הילד. הצוות הרפואי שייכנס כמובן יתמגן בצורה נכונה, אבל גם הוא יהיה נפרד לחלוטין מהילדות האחרות, כך שנשים אחרות לא צריכות לחשוש שהם ידבקו מאותה אישה שהיא נגועה בקורונה. עלתה פה שאלה לגבי אשפוז של יולדות, האם יש איזשהו שינוי לגבי כמות אשפוז של יולדות בחדרים לאור המצב. אז בשיבא במחלקות יולדות, בשתי המחלקות, ביולדות א' וב', אמנם יש חדרים בודדים, אך מעט, ולכן ברוב החדרים מאושפזות שתי נשים. לכן אנחנו באמת מקפידים על עניין של מלווה אחד, שלא יהיו יותר מדי אנשים בחדר. אנחנו שומרים על היגיינה, גם הצוות, גם מנחים את היולדות בהתאם. ובהמשך לקורונה שוב עלתה שאלה לגבי סיורים וירטואליים. רגע, גם לגבי על האשפוז במחלקה, אם אין עומס, אז אנחנו שמים אחת-אחת בחדר. הבעיה היא שכל החדרים האלה מתמלאים, ואז אנחנו חייבים להוסיף. אבל מלכתחילה, אם פתאום יהיה איזה מצב ששקט ואין הרבה יולדות, אז כמובן כל אישה תהיה בחדר בנפרד. כן, כן, תודה שהשלמת אותי חביבה. והשאלה הבאה היא לגבי סיורים וירטואליים. יש פה יולדת אומרת ש אני רוצה לבוא ללדת בשיבא, אני רוצה לראות איך נראה חדר לידה, איך נראה מחלקות, אנחנו מקווה שבשבוע הקרוב, ואנחנו עובדים על זה, שבשבוע הקרוב דרך האתר, אתר נשים שיבא, כדאי לכם להיכנס, יש שם גם הרבה מידע שאפילו לא נשאל פה, ואולי יוכל לעזור להם גם בקשר לקורונה וגם ללא קשור לקורונה. אז דרך האתר יהיה לנו גם סיור וירטואלי כזה או אחר. אנחנו משתדלים, אנחנו עובדים על זה כרגע, אני מקווה שבשבוע הקרוב זה יעלה. נהדר. הייתה פה איזו שאלה, האם יש לכל יולדת מיילדת אישית, ממוגנת? נראה לי שרק נסכם את מה שאמרתם, שבאמת רק אם זו אישה שהיא חשודה, נכון, או נכון. אישה שהיא חולה. נכון. תהיה מיילדת אישית רק לה, אותה מיילדת בשביל לא ליצור מצב שהיא מדביקה אחרות או ש... לגבי כל השאר, הצוותים... הצוותים הם רגילים, אבל צריך לזכור שאנחנו עובדים במתכונת חירום, שאז הצוותים מתוגברים. אז כן יכול להיות מצב שלמילדת יהיה פחות יולדות ממה שיש בדרך כלל, כי אנחנו עובדים בשעות מ-7 עד 7 ו-12 שעות, ובצוותים מתוגברים, ואז יש מצבים שיכול להיות לפעמים גם למילדת פחות יולדות. אבל בגדול, אם אין מצב של קורונה או חשד לקורונה, זה כרגיל. המילדות באופן כללי מופקדות על חדרים, כך שאם יש מצב שבו בהפקדה של אותה יולדת יש רק יולדת אחת, אז כמובן היא זכתה ותהיה איתה לכל החדר. מעולה. טוב, אני מחפש משהו מעניין, בינתיים יש לכם משהו להוסיף סתם ככה, אתם מוזמנים, או לשתות כוס מים, זה הזמן. זה לפצוח בשירה. כן, גם אפשר. אני חושבת, אני רוצה אולי לתת איזה כמה טיפים, אני חושבת שאני מבינה את החרדה, ואני מבינה את ה... אי אפשר לא להיות אם שומעים רק טלוויזיה. ולפני זה אני אעצור אותך, הנה יש פה שאלה ממש חשובה, שאני חושבת שמעניינת הרבה, האם בודקים לקורונה כל אישה שמגיעה ללידה, למען הסר ספק לגבי כאלה שלא יהיו מודעות לכך, שאולי נדבקו? לא, בודקים רק לכאלה שיש תסמינים. צריך לזכור, מדיניות
הבדיקה של נשים כרגע הם רק נשים שנמצאו בקבוצות סיכון. לא ניתן בעצם לעמוד היה נחמד אם יכולנו לבדוק את כל האוכלוסייה. אתם בטח שמעתם בחדשות שיש כזה תהליך שבו מתלבטים כרגע האם ליצור איזשהו מדגם שייתן לנו איזה מושג כמה אנשים באוכלוסייה נדבקו במחלה הזו, או אנשים בכלל. אבל כרגע אין מספיק, אין יכולת לבדוק את כל האנשים, אבל יש לזכור שבשיבא יש לנו את היכולת הגדולה ביותר לבדוק נשים כשצריך. יש לנו מעבדה של שיבא עצמה שבעצם נוצרה בנוסף למעבדה הכללית של משרד הבריאות, שמאפשרת לנו לבדוק נשים שחשודות, ואנחנו מקבלים תשובות מאוד מאוד מהירות, כך שבכל מקרה שאפילו חשוד בצורה קלה, אנחנו מסוגלים היום לקבל תשובה בשיבא מהירה מאוד לגבי נשים שנדבקו. טוב, הפסקתי אותך. לא, הכל בסדר. רציתי רק, אני אומרת שלאור זה שבאמת נשים בהיריון הם לא בקבוצת סיכון, אז אי אפשר לא להיות בחרדה, אבל אפשר אולי לנהל אותה. קצת להירגע, זה הזמן להיות בבית, מי שיכולה כמובן, לעבוד על הזוגיות, לדאוג לאוכל בריא. אפשר להשקיע עכשיו בירקות ובפירות ובדברים מהסוג הזה ובדברים בריאים ולא לכל... ג'אנקו זה תמיד טוב לנשים בהיריון ובכלל, אבל כמובן גם בזמן הזה עוד יותר, כדי לשמור על מערכת החיסון שלנו שתהיה תקינה. מי שעשתה קורס הכנה ללידה וכבר יודעת תרגילים, כדור, תנועתיות, זה הזמן, זה בדיוק הזמן שיש לכם לתרגל את זה. יש את גם לשמוע מיינדפולנס או מדיטציות להרגעה. ולנסות להוציא את הטוב מכל מה שאפשר בזמן הזה. מעולה, אז אנחנו נרפה רגע מהקורונה באמת, כי יש מלא שאלות חדשות שלא קשורות לקורונה, אלא לתהליך הלידה עצמו. ואנחנו נתחיל קצת, היו פה כמה שאלות לגבי לידת תאומים בשיבא, אז אם תוכלו כן. לספר קצת על לידת תאומים, ואחרי זה אוקיי. נמשיך עם עוד שאלות נוספות. בסדר גמור. אז קודם כל צריכים לזכור ששיבא הוא המרכז ש... מספר הלידות התאומים הוא בערך פי שתיים יותר מה שכל מחלקה אחרת בארץ. זה כבר שנים רבות שאנחנו רכשנו ניסיון אדיר, אני חושב בקנה מידה אפילו עולמי. יש לנו לא מעט גם פרסומים בספרות המקצועית בכל נושא של לידות תאומים. ושלישיות. גם. גם שלישיות, רביעיות, חמישיות וכן הלאה. באופן כללי אנחנו רוצים... תאומים. לתרכז בתאומים ושזה הדבר הנפוץ. בנוסף לזה, יש גם כל מיני סוגי לידות, הריונות תאומים, ובהריונות תאומים מסובכים יש לנו מרכז לרפואת העובר, שבו אפשר לטפל בסיבוכים שעלולים להתרחש בלידות תאומים. כך שכל הנושא הזה של תאומים הוא מאוד מאוד חזק, ואנחנו מטפחים אותו כבר שנים רבות. לגבי לידה, באופן כללי בתאומים, גם כאן אנחנו מאוד... מודדים במצבים שניתן ללדת לידות רגילות בתאומים. אנחנו, יש לנו את הניסיון לידת תאומים גם כאשר שני העוברים לא במצג ראש. התנאי הראשון וההכרחי הוא שהעובר הראשון בין השניים יהיה כן במצג ראש, אבל מעבר לכך ניתן ללדת גם כשהעובר השני, והרבה פעמים העובר השני גם מתפך במהלך הלידה אחרי לידת העובר הראשון, כך שאנחנו, יש לנו ניסיון רב, תמיד יש בבניין מישהו שיש לו ניסיון עתיר שנים בלידת, בילוד של תאומים. כמה דברים באופן כללי, הרבה פעמים שואלים איפה אנחנו מילדים לידת תאומים. אז לידת תאומים קודם כל נעשית, השלב הראשון של הלידה נעשה בחדר הלידה רגיל. עוד צריכים לזכור שלידות תאומים בדרך כלל קצרות יותר במשך שלהם מלידות יחיד. ההתפתחות הלידה היא בדרך כלל כשכבר יש לידה היא יותר מהירה, והשלב כשמגיעים לשלב של הלחיצות, בשלב השני שכבר אנחנו עוברים בדרך כלל לחדר ניתוח, בחדר ניתוח ניתן מלווה יכול להצטרף ליולדת שהיא יולדת לידת תאומים, אבל אנחנו, המעבר הזה נעשה בשביל ליצור סביבה יותר בטוחה, שבמידה וצריכים להגיע לניתוח, וזה מאוד מאוד נדיר שצריך להגיע לניתוח, אחוזים בודדים, ברוב המקרים זה לא קורה, אבל בכל זאת, בשביל לשמור על הבטיחות הזאת, אנחנו, את סוף הלידה אנחנו עושים בחדר ניתוח. ומבחינה זאת, אפשר להגיד שאם יש לך לידת תאומים,
המקום הנכון ללדת בו זה בשיבא. תודה. חביבה, יש פה שאלה לגבי רפואה משלימה. אני רוצה רק להדגיש שמלווה יכול להיכנס לחדר הניתוח עם האישה בלידת תאומים. כן, מלווה אחד כמובן, כמו שדיברנו על זה. לגבי רפואה משלימה, לאחרונה הרי בשביל באמת לתת מעגל ממש עוטף ליולדות שבאות ללדת בשיבא, יצרנו את כל המענה של הרפואה המשלימה בחדר לידה. אז לאור המצב שואלים האם יש עדיין מענה ואם... אוקיי, כרגע אנחנו לא נותנים את המענה לרפואה משלימה. שוב, מתוך מחשבה לצמצם את הצוותים כמה שיותר, מי שלא חייב להיות בחדר לידה, כדי שלא ידבק, לא יוציא החוצה, לא נדביק וכו' וכו'. ולכן, נכון, זה שירות מדהים שאנחנו נותנים לא במצב קורונה, של רפואה משלימה, של דיקור סיני, של לחיצות, שיכול לעזור בהרגעה, בכאבים, בזירוז לידה, בלידות שנתקעות. זה שירות מדהים שעובד נהדר ויש לנו תוצאות מדהימות, אבל עכשיו, במצב שאנחנו נמצאים, השירות לצערנו לא קיים. עלו פה כמה שאלות לגבי לידת הריון עם CMV, האם ניתן לבצע אפס הפרדה, אם... אין שום בעיה. CMV? כן. אחרי לידה. הדבקה של CMV, דרך אגב, קודם כל בואו נדבר קצת על הדבקה הזאת, בכמה מילים. אני משער שזה מדובר לאישה שהיא נדבקה במהלך הריון, כנראה. כן. אז קודם כל ברגע שהיא נדבקה, אז כבר ההדבקה היא בעיקר, הסכנה היא קודם כל בשליש הראשון של ההיריון או בתחילת השליש השני. אם מישהי נדבקת בקראת סוף ההיריון, קודם כל CMV הוא לא מסוכן לא לאימא ולא לילוד. חוץ מזה ש-CMV לפעמים מחלה קשה לכל בן אדם, אבל לא עצם ההדבקה שלה בהיריון היא לא שונה מכל הדבקה אחרת, כך שמישהי שנדבקה ב-CMV בשלבים מאוחרים בהיריון, היא לא, לא היא ולא הילוד שלה בסכנה. ולכן גם אין צורך בבידוד מיוחד אחרי הלידה. אז אפשר, התינוק אולי יעבור איזה שהן בדיקות כאלה כן. ואחרות, אבל אפשר גם הבדיקות הטביעות המלא. המיוחדות ששמים לב אליהן, כן. בעיקר זה עניין של שמיעה, ולכן שמים דגש על הבדיקה הזאת לאחר לידה, אבל עוד פעם, זה לא מדובר על אנשים שילדו, שנדבקו ממש בשליש האחרון. בשליש האחרון למעשה אין שום סכנה לילוד מבחינה זאת. תודה. אני פשוט מנסה למצוא לנו שאלות מעניינות. שואלים הרבה שאלות כלליות ככה על, על, על למעשה מהרגע שהאישה מגיעה לחדר לידה, על תהליך הלידה עצמו. אם תוכלי חביבה קצת בכללי להסביר לנו על, על, על שרשרת החיול של האישה שמגיעה ללידה בשיבא. אז המקום הראשון שהיא כמובן מגיעה זה לפקידת קבלה בחדרי המיון החדשים שלנו, ושם היא פותחת תיק ונכנסת למיון. המיון זה הקבלה, ומיון שאני רוצה להדגיש שהרבה פעמים שואלים אותי, זה מיון של חדר לידה בלבד, זה לא מיון של שיבא. יש הרבה נשים שלא יודעות את זה ושואלות אותי, אז זה מיון של חדר לידה בלבד. שם מכניסים אותה לחדר לבד, יש לנו 9 חדרי לידה במיון, לא חדרי לידה, 9 חדרי בדיקה במיון, לבד עם שירותים צמודים, ומיילדת שם עושה את הקבלה, היא רואה רופא, רואה מיילדת, עושים לה מוניטור, שואלים אותה שאלות, ואז מחליטים שם לאן פניה מועדות, הביתה, לאשפוז, בלידה פעילה, להסתובב, לעשות בדיקות וכו' וכו'. ברגע שהאישה בלידה פעילה, מכניסים אותה לאחד מחדרי הלידה שלנו. יש לנו 15 חדרי לידה בודדים, כל אישה אחת בחדר, חוץ מהמרכז לידה טבעית כמובן, והיא נכנסת לחדר הלידה, ושם בעצם היא יולדת, מטופלת, יולדת, נמצאת שם שעתיים לאחר הלידה. שעתיים לאחר הלידה היא עוברת לחדר התאוששות, כדי שתשגיח עליה קצת יותר בעוד זמן מה, ומשם היא עוברת לאשפוז במחלקה, ליולדות א' או ליולדות ב', ומי שרוצה ללות משם למלונית, יכולה בין 4-8 שעות אחרי לידה רגילה, בין 24-48 שעות אחרי בין 12-24 אחרי ואקום מלקחיים, ובין 24-48 שעות אחרי ניתוח קיסרי, כל עוד הכל תקין, גם עם האימא וגם עם התינוק, וכל עוד זה לא נופל אחרי 11 בלילה. אחרי 11 בלילה לא עוברים למלון, אלא למחרת היום. אז זה בעצם השרשרת חיול הזאת.
אנחנו כבר דיברנו, אגב, אני שוב אומרת בוקר טוב לכל מי שהצטרפה אלינו וכל מי שכותבת פה שאלות ואנחנו לא מספיקים להתייחס, כי יש לנו המון, אנחנו תכלס יכולים לשבת פה שעות ולדבר, נכון? אבל אז מי שלא נענה על השאלות שלה בלייב, כמובן אנחנו נתייחס לשאלות אחר כך. חוץ מזה, שוב אתם מוזמנות להיכנס לעמוד פייסבוק שלנו, לאתר של מועדון שהיא בילדות. שואלים את חביבה. שואלים את חביבה, יש המון המון מידע. יש לי גם קבוצת טלגרם, אפשר גם דרך קבוצת טלגרם. דרך קבוצת טלגרם. אני רק חייבת להגיד שלא תמיד אני אענה בזמן אמת, כי כשאני עובדת בחדר עדה אני רק מטפלת ביולדות. בין לבין, אני... אז לא לשאול שאלות כמו, יש לי צירים ללכת לבית חולים או לא, כי זה אולי יכול להיות קצת מסובך אחר כך. אבל כל שאר השאלות יענו ברגע שאני קצת אתפנה מהעבודה בחדר לידה. מעולה. תודה. אז דיברנו קצת על השעיית חיתוך של חבל טבור, ונשאלה פה שאלה לגבי ניתוח קיסרי. כן. האם ניתוח קיסרי דחוף אפשר לעשות את זה? ניתוח קיסרי אלקטיבי? האם ניתן לעשות את זה בכלל במהלך הניתוח? השעיה של חבל טבור. כן. שאלה, בהחלט. אז קודם כל, כמו שאמרנו, אנחנו שינינו בשנים האחרונות את הגישה בכלל לכל הנושא הזה של השעיית ההפרדה של חבל הטבור מהילוד, בין האימא לילוד, ואנחנו בהחלט משים היום עד 3 דקות. בדרך כלל בחדר ניתוח זה דקה, וזה בגלל שאנחנו גם כמובן צריכים להמשיך לטפל באימא שבמהלך הניתוח, הניתוח לא נגמר בזה שאנחנו מפרידים בין התינוק לאימא. וכן נעשה הפרדה, אנחנו במיוחד מדגישים את הצורך לעשות את ההשעיה הזאת בפגים. כמו שאמרנו, בפגים יש לזה חשיבות רפואית מאוד מאוד גבוהה, ולכן זה נעשה באופן אוטומטי. וכמובן, גם אחרי לידות רגילות אנחנו מחכים ממשים בדרך כלל כדקה, לפני שאנחנו מפרידים בין האם לילוד. צריכים, אולי כדאי פה להדגיש שם כמה מילים עוד פעם על ניתוח ידידותי, שלא שאלו, אבל אולי שווה לדבר על זה. אחד הדברים שאנחנו מאוד מאוד גאים שהכנסנו אותו עוד פעם, גם בין הבתי חולים הראשונים בארץ, זה את כל הנושא של היכולת ליצור חוויה הרבה יותר אישית בניתוח קיסרי לעומת לידה רגילה. בלידה רגילה כבר שנים רבות אנחנו דואגים לכך שגם בן הזוג או בת הזוג יצטרפו ללידה, או מישהו שמלווה שהיולדת בחרה להיות איתו בלידה. אבל בחדרי ניתוח בעבר לא היינו מסוגלים ליצור את הסביבה הזאת שהיא מאוד מאוד אישית ואינטימית. ובשנים האחרונות אנחנו בהחלט הוספנו מה שנקרא ניתוח ידידותי, שזה אומר למעשה שקודם כל ניתן לאפשר ליולדת ממש לראות את החילוץ של הילוד בניתוח הקיסרי לאלה שבוחרות. מהניסיון שלי יחסית מעט מאוד נשים בוחרות בזה, אבל זה בהחלט משהו שניתן לבחור בו. בנוסף לכך, אנחנו משאירים את הילוד בחדר הניתוח לאורך כל הניתוח, עם האמא והמלווה שלה. אור לאור, סקין טו סקין. כן, יכולה להיות, יכולה להעניק. עד סוף הניתוח, כן. למעשה, עם הילוד למהלך כל הניתוח, איתה אנחנו גם שמנו לב שזה מאוד מאוד מקל אפילו לנו לצוותים הרפואיים, בגלל שהצומת הלב הוא כמובן לתינוק ולא למה שקורה, וזה הרבה פעמים הופך את המפחיד את הכאב, מוריד חרדה. הרבה פעמים המרדים, גם למרדים זה יוצר חוויה, הוא חלק מכל התהליך הזה, המרדים שלנו מאוד משתפים פעולה עם התהליך, שבעצם הילוד והאימא נמצאים יחד עם המרדים. והמיילדת. והמיילדת כמובן. והילוד נמצא עד סיום הניתוח. בסיום הניתוח, או ממש ברגעים האחרונים שמארגנים את היולדת לקראת יציאה מחדר הניתוח, הילוד עובר יחד עם המלווה להתאוששות, וגם שם ממשיך הקשר הזה בין האימא והמשפחה והילוד האתרי. וזה יצר בעצם את הסביבה הזאת, שאין את הניתוק שהיה נהוג בעבר, שמיד אחרי הניתוח מנתקים בין האימא לילוד שלה, וגם בהתאוששות, ההתרשמות שלנו, שזה יצר חוויה הרבה יותר אינטימית מצד אחד, וגם הפחיתה את הצורך בשימוש בחומרים נגד כאב, והחוויה היא מאוד מאוד חיובית, ואנחנו מאוד מאוד מעודדים את זה. כמובן, ישנם מצבים שבהם זה לא ניתן, כמו אם יש צורך בטיפול דחוף בילוד, או שהניתוח נעשה בהרדמה כללית, או שיש דימום חריג במהלך הניתוח. בכל המצבים האלה אנחנו
נאלצים לחרוג מהמנהג הזה, אבל באופן כללי אנחנו מאוד מאוד מודדים את הניתוח הידידותי, וממשיכים בניתוחים האלקטיביים גם בימים אלה, בצורה רגילה לחלוטין. אני רק משלימה באמת ש... אני רוצה רגע גם להוסיף משהו תכף, תדברו. כן, אני רק אשלים את ה... יש בכל זאת כמה דקות שהיולדת נשארת בפנים בתוך החדר לידה, עד שממש מסיימים ומסדרים אותה להעברה שלה להתאוששות. בזמן הזה בן או בת הזוג של היולדת עם התינוק ביחד ממתינים ליולדת בתוך ההתאוששות, ואז למעשה ברגע שמסתיים כל התהליך בתוך החדר לידה, חדר ניתוח עצמו, כן, חדר ניתוח עצמו, אז היולדת למעשה מצטרפת להתאוששות, לבן או בת הזוג והתינוק, ולאחר איזשהו פרק זמן, התינוק הולך לתינוקייה, והאמא נשארת עוד קצת זמן בהתאוששות, ולאחר מכן למעשה, ברגע שהיולדת מגיעה למחלקה, אפשר שוב לאחד את כולם ביחד. אני רק רוצה לכמה מילים לגבי הניתוק מושעה של חבל הטבור בניתוח, כי אני נשאלת את זה הרבה, גם ביום-יום, לא רק בזמן קורונה. יש נשים שמאוד מתבאסות מזה שאי אפשר לחכות 3 דקות או יותר בניתוח, כי אנחנו מחכים דקה, אבל גם הן צריכות להבין שכל עוד אנחנו לא מנתקים את התינוק מחבל הטבור, התינוק לא יכול להיות על האימא. מחשש של זיהום שיעבור לתוך פצע הניתוח. זאת אומרת שהוא נמצא בידיים של המנתח. במקרה שפרופסור סיוון, במקרה שפרופסור סיוון הוא מחבק אותו. כן, אני מחבק אותי, נכון, אני יודעת. זה הכיף הגדול שלי. נכון, נכון, אבל... אין לי עוד נכדים, אז זה במקום. אז הוא מחבק אותם וזה. אבל אם אנחנו מדברים שהמקום של התינוק הכי טוב זה על האימא, אז יש גם... אז אפשר לנתק אחרי דקה, אבל אז הוא יהיה צמוד לאימא. ושזה לא פחות חשוב, אז לא להתבאס מזה שאי אפשר יותר מדקה. אוקיי. אם דיברנו כבר על חבל הטבור, אז עלו פה כמה שאלות. מה דעתכם על שימור דם טבורי? האם כדאי? האם ממשיכים לעשות את זה? מה עם בנק דם טבורי ציבורי? אז אם נוכל להתייחס לזה. אז קודם כל, יש אפשרות, יש בנק דם פרטי וציבורי. ההבדל ביניהם הוא שבנק דם הציבורי הוא בעצם תרומה של האימא, של הדם הטבורי, שהוא לא כמובן, אחרי שניתקנו אותו מהילוד כמובן, כן? זה ברור. ואז האדם הזה בעצם יכול לשמש גם למחקר, גם לתרומה אם יצטרכו להשתמש בו. זה והוא לא נשמר ספציפית לאותה משפחה. לעומת זאת, בבנק הפרטי, הכוונה היא, ויש בנק פרטי, אתם יודעים, בשיבה, טבורית, שהוא בנק גם ציבורי וגם פרטי, שמאפשר בעצם לשמור את הדם הזה עבור המשפחה של היולדת. עד היום, מצד אחד, השמירה האישית הזאת היא בהחלט משהו ש... אנחנו מאפשרים, ואפילו יותר מזה, מאחר וזה, יש בזה כרוך בעלות, זה גם מאפשר לקיים את כל המערך הזה של שמירת דם טבורי, זה שיש נשים שמשלמות עבור השמירה הפרטית הזאת, זה מאפשר לשמור את כל המערך הזה. השימוש בזה הוא מאוד מאוד נדיר, צריכים לזכור. יש מצבים ש... מאוד מאוד נדירים שבהם יהיה צורך בשימוש בבנק טבורי הזה, אז צריכים לזכור שזה לא משהו שהוא עדיין יש לו שימוש ברור שבעתיד, אבל עושה רושם שיהיו מצבים מחלות מסוימות שבעתיד יכול להיות שעצם השימוש בדם טבורי יהיה מאוד מאוד חשוב, אבל השמירה האישית הוא משהו שעדיין שנוי במחלוקת את כמה הוא חשוב, יש כאלה שחושבים יותר ויש כאלה שחושבים פחות. כמובן אין בו שום נזק ושמדובר בדם שאם לא שומרים אותו הוא בעצם כן, לא נשאר בשום מקום ספציפי. כן, לי חשוב להדגיש שהדם הזה יכול להציל חיים. כן. הוא כבר הציל חיים. עמית קדוש, אותה ילדה שכולנו, כל המדינה הכירה, הדם הזה הציל חייה. כיום בשיבה... במקרה הזה אנחנו מדברים על דם... דם ציבורי. היום בשיבה התחילו במקום הראשון בארץ לעשות... להשתיל דם טבורי לילדים עם עם CP ואוטיזם. נכון, זה התחלה, נכון, זה לא זהו. צריך לזכור, וזה עדיין משהו מחקרי. נכון, כן, נכון, עדיין, אבל התחילו.
תתחילו. אבל בעיקרון נכון להיום... אז זה אדם שיכול להציל חיים או לשפר אורחות חיים, וזה אנשים צריכות... לתרום אותו אני בהחלט מאוד מאוד... כן, חד משמעית. אין שום מניעה עכשיו במצב הזה לא לתרום, ומי שבוחרת לשמור את זה, גם כן אין שום מניעה, ממשיך כרגיל. אוקיי. תכף שנייה נמצא, או איזושהי שאלה שלא חוזרת על עצמה. מתי נחזיק ידיים? מתי נחזיק ידיים? בואי, זו שאלה מצוינת. אסור להחזיק ידיים. אסור להחזיק ידיים. וירטואליות. שאלו פה שאלה, האם בגלל שאי אפשר להכניס דולה ומלווה, אז האם ניתן לזכור שירותי דולה בבית חולים? כאילו שמישהי תצטרף ללידה כדולה. מחוטה, מישהו, דולה מחוטה. דולה מחוטה, לא. אבל... אין לנו שירותים פרטיים. אין שירותים פרטיים בבית חולים ציבורי. זה לא משהו שאנחנו נותנים. בעבר, אגב, היה מיילדת פרטית וכולי בתשלום, אבל... זה לפני הרבה שנים, זה כבר לא קיים. אוקיי. אם אני מתחילה לידה טבעית, ואז מבינה שאני לא עומדת בכאב, האם אפשר לקבל אפידורל? כן, זה מאוד חשוב לציין. אחד הדברים, אני חושב שההישגים, כמו שאמרנו, היינו החלוצים בו, זה ליצור את המרכז ללידה טבעית, או בכלל לידה טבעית. זה כמו שאמרה חביבה קודם, לידה טבעית זה לאו דווקא רק במתחם של לידה טבעית, אלא אפשר לעבור לידה טבעית בכל מקום בחדר לידה. העניין הזה של אפידורל, אנחנו לא עושים איזה חוזה כתוב שמי שהתחילה לידה טבעית חייבת לסיים לידה טבעית. אני חושב שבמיוחד נשים שהן בלידה ראשונה, יש הרבה אי ודאות לגבי היכולת שלהם לעמוד בכאב, יש איזה פער הרבה פעמים בין מה שהם ציפו שאיך תראה הלידה שלהם ומה שקורה במציאות. אנחנו לגמרי פתוחים, לגמרי מאפשרים לשנות את הגישה ואת ההתייחסות במהלך הלידה. אין שום בעיה עם זה. לא צריכות גם להרגיש לחץ לפני זה בשביל חייבות להתחייב באיזושהי צורת לידה מסוימת. גם צריכים לזכור שבכלל יש פער הרבה פעמים בין איך שזוגות דמיינו את הלידה או ציפו כל מיני דברים שהם היו רוצים. במהלך הלידה גם הם עצמם משנים את ה... גישה, וגם לפעמים יש צורך רפואי לשנות את ההתייחסות ללידה עצמה ולשנות נהלים מסוימים בהתאם שאיך שהלידה מתקדמת, וזה בגלל שבראש ובראשונה אנחנו מעוניינים לשמור על בטיחות היולדת והילוד, וזה פעמים משפיע על ההתנהגות, וגם אם האישה מאוד מאוד כאובה והחליטה, ובהתחלה היא לא רצתה לידה טבעית ועכשיו היא החליטה שהיא לא עומדת בכאב ורוצה אפידורל, אנחנו בהחלט נאפשר את זה, ויותר מזה, אנחנו נשתדל לעשות את זה בהקדם האפשרי, בשביל שהיא לא תסבול מהכאב, זה מה שהיא בוחרת בו, אין עם זה שום בעיה בכלל. יש איזושהי הכנה שהיולדת עוברת לפני שהיא צריכה לקבל אפידורל? כן. אם תוכלי להסביר לנו כן, צריך להבין חביבה. שאפידורל זה לא משהו שאני רוצה, ובעוד שנייה אני, לא כואב לי. צריך הכנה, צריך לקבל נוזדים, צריך לראות שספירת הדם תקינה, גם הביצוע של האפידורל עצמו עם ההכנה של המרדים, עם ההרדמה המקומית שהוא עושה לפני, לוקח זמן. אבל זה לא זמן ארוך, אבל בהחלט זמן שצריך לקחת אותו בחשבון כשרוצים אפידורל. אנחנו משתדלים שזה יהיה קצר, גם כמות הנוזלים שאנחנו נותנים, הפחתנו אותה בשביל שזה לא ייקח זמן. גם כל אישה שמגיעה למיון, אנחנו בודקים לה את ספירת הדם, גם אם היא לא רוצה כרגע לקבל אפידורל, אבל למקרה שהיא תרצה, שיהיה לנו כבר את ספירת הדם התקינה, שמאפשרת לתת אפידורל, כך שאין עם זה שום בעיה. אוקיי, אז בגדול חשוב לבוא פשוט עם ראש פתוח. נכון, אני תמיד אומרת, חשוב לבוא עם ראש פתוח. כן, תגידי על זה כמה מילים, זה נורא נורא חשוב. תוכנית לידה, ראש פתוח. תוכנית לידה, תוכניות לחוד, ומה שקורה בשטח זה לחוד. אנחנו אף פעם לא יודעים איך הלידה תתחיל, מה יהיה בדרך ומתי היא תיגמר. אנחנו כן יכולים לשלוט במה שאנחנו בוחרים לעשות בכל הסיטואציות האלה, אבל חשוב לבוא עם ראש פתוח. יש נשים שמאוד היו חרדות מהלידה, והלידה שלהם הייתה הרבה יותר קלה ממה שהם חשבו, ויש נשים שבדיוק להפך, שאתה להם, זה כאילו, אבל לבוא עם ראש פתוח, לדעת שאנחנו בשבילכם, אנחנו נעזור לכם גם לטפל בכם, אבל גם להחליט את ההחלטות הנכונות, ניתן לכם את כל המידע, כדי שתוכלו להחליט בסופו של דבר מה טוב לכם, ובאמת
עשינו איזשהו שינוי וקיצרנו את האשפוז לפחות אחרי ניתוח קיסרי, אז השאלה פה, אם לא רוצים להשתחרר מוקדם בקיסרי, אלא להישאר כרגיל, האם זה אפשרי? אנחנו בדרך כלל רוצים שעד גיל 18 הילד ילך הביתה. ולא ישן עם ההורים. ולא ישן. באופן כללי, אנחנו, למי שלא רוצה להשתחרר מוקדם, אנחנו בהחלט מאפשרים את השהייה הרגילה. הכוונה היא רק לאפשר, ושלא מעט אנשים אנחנו חושבים כן יבחרו באפשרות לצאת מוקדם מבית החולים. המטרה הזאת הייתה לתת להם את הבחירה, לא לחייב אותם. בהחלט יש אפשרות לשאר יותר זמן, זה לא בעיה. בלידה, יש פה מישהי שכותבת קצת ככה משהו ארוך, אז אני אתייחס לזה בכל זאת. בלידה הראשונה שלי הייתי עם פתיחה מלאה, נגעתי בראש של התינוק, לא התחילו איתי לידה. המילדת אמרה שיש לי זמן, בסוף אני חושבת שזה באמת נושא חשוב לדבר עליו. בסוף הגעתי לקיסרי חירום. האם במצב כזה יש משהו אחר לעשות, על מנת לא להגיע לקיסרי? מה הכוונה? לא, האישה הגיעה לפתיחה מלאה, וכבר ממש ראתה את הראש של התינוק. אז היא בכל זאת הגיעה לניתוח. הגיעה לתוך קיסרי. זה, כנראה שהיה שם איזשהו מצב חירום, שהוא נדיר מאוד במצבים האלה, שלוקחים אישה לניתוח, אם כבר האישה נגעה בראש של התינוק, כנראה או שהייתה מצוקת עובר שהיה חייבים יד לנתח או משהו כזה. במקרים כאלה, לפעמים אפשר לעשות וואקום, מלקחיים, אם אפשר לחכות, אז מחכים, נותנים לאישה ללחוץ ולעשות את העבודה שהיא אמורה לעשות. אבל כנראה שהיה שם, זו שאלה שקשה, אני מאוד אשמח לענות את זה בפרטי, אם היא תשאל אותי ותספר פשוט, לי בדיוק מה היה. אני משערת שהיא בהיריון ושואלת האם ניתן לעשות יש משהו כן אחר. אנחנו לא יודעים מה היה שם. אבל יש כן דבר אחד שצריכים להדגיש בנושא הזה. זה לאו דווקא כשממש נוגעים בתינוק, אבל כן. נשים שהיו בלידה רגילה, ונותחו בפתיחה גמורה. באופן כללי הם בקבוצת סיכון יותר גבוהה בהיריון הבא לעבור ניתוח קיסרי, וצריכים באמת במצבים האלה של אישה, קודם כל אנחנו מעודדים נשים אחרי ניתוח קיסרי ראשון, ללדת לידה רגילה, כל עוד התנאים שלהם מאפשרים, וכל עוד הסיבה שבגללה היא נותחה בפעם הראשונה לא חוזרת על עצמה. כך שאנחנו בהחלט בעד לידה רגילה, אפילו במצבים מסוימים, ואני עוד פעם, אני צריך להדגיש, אנחנו אחרי שני ניתוחים קיסריים, ההמלצה שלנו היא ללד בניתוח הייתה קיסרי. הייתה באמת שאלה כזאת, האם הבית חולים מאפשר לידה רגילה אחרי שני כן. ניתוחים אז קיסריים? אז באופן עקרוני, ההמלצה שלנו אחרי שני ניתוחים קיסריים היא ללד בניתוח קיסרי. אבל בנשים שמעוניינות בכל זאת ללד לידה רגילה אחרי שני ניתוחים קיסריים, יש מצבים שבהם אנחנו מאפשרים. זה דורש קודם כל שהם יגיעו מוקדם יותר לבית החולים. ליחידת הניתור, לדוגמה, או למיון, לקבל ייעוץ על זה, או במרפאות שלנו, או בכל מסגרת אחרת, אבל צריך לקבל ייעוץ מוקדם, בשביל שלא יהיה ברגע האחרון, תוך כדי לידה שיצטרכו לדון איתה על הנושא הזה, בשביל באמת זה מקרה חריג. הכלל הוא שאחרי שני ניתוחים קיסריים, אנחנו הולכים על ניתוח קיסרי, אלה שמעוניינות בכל זאת לידה רגילה, יש מקום שהעסק הזה יעשה לפני תהליך הלידה עצמו, בשביל שבאמת נוכל גם להסביר לה את הסכנות שבגללם אנחנו בעצם ממליצים על לידה בניתוח קיסרי. זה אחד. לגבי נשים אחרי לידה רגילה, ברוב המקרים אנחנו בהחלט מעודדים לידה רגילה. יותר מזה, 80% מהנשים אצלנו שמנסות לידה רגילה אחרי ניתוח קיסרי אחד מצליחות, כך שזה בהחלט, את אחת מהן? תכף אני אשתף אתכם פה בסיפורי הלידה שלי, ניסיתי הכל מהכל, הכל בשיבה. לגבי הלידה שלי אני לא אשתף אתכם, אבל בכל טוב, זאת... טוב, בסדר. אבל בכל זאת, מצד שני, יש מצבים שבהם יש צורך אפילו אחרי ניתוח קיסרי אחד, ללכת הלידה בניתוח קיסרי חוזר, עם כל האכזבה שלנו ושל היולדת, אבל במצבים האלה יש מצבים שלא נכון להתעקש, ושזה מסכן גם את האימא וגם את הילוד. ולכן אני, בכל מצב כזה של אישה שבוחרת בלידה אחרי ניתוח קיסרי, הצוות, ותמיד מעורב בזה צוות יחסית בכיר, שידון איתה על האפשרויות, על הסכנות בכל המצב הזה, ונתקבל החלטה משותפת מה הכי מתאים. תודה, פרופסור סיוון. את רוצה לשתף אותנו? כן, אני אשתף אתכם. כן, אתה רוצה לשמוע? ילדות אוהבות לשמוע, זהו, סיפורי לידה. אז אני בת 40 ויש לי 3 ילדים, ואת כל המשפחה שלי אני קמתי כאן בשיבה, אוקיי? ואת הקורס הכנה לידה בשיבה עשיתי אצל חביבה,
כן. אני אפילו לא זוכרת. כן, ברור שאת לא זוכרת. טוב שיש לנו את הלייב הזה. נכון, נכון. ואז הגעתי לניסיון יילוד, כי היה לי מיעוט מים, ואז מי שקיבלה אותי בחדר לידה, זו חביבה, כאילו בקבלה במיון, ובסוף זה היה ניתוח קיסרי דחוף. ואחרי זה את רום ילדתי בלידה רגילה בלי אפידורל, כי לא הספקתי לקבל, מה אני אעשה? ואז את אלמוש, הקובבוש האחרונה שלי, ילדתי בלידה רגילה עם אפידורל, אז כך שאני ניסיתי הכל. יפה. נכון, זהו. אבל, אז בגלל שבאמת הניתוח הקיסרי שלי היה דחוף והיה בשלב מוקדם, ולמעשה נבע ממצוקה של, של העובר, mm-hmm. ולא בגלל שלא הצלחתי ללדת בפתיחה גמורה, אז באמת... אפשרו לי ואפשרתי לעצמי ללדת אחרי זה שתי לידות רגילות. יש עוד דבר אחד שאני רוצה לצאת בעניין של הבטיחות. אנחנו באמת, את היולדות שיולדות אחרי, לידות רגילות אחרי ניתוח קיסרי, אנחנו מסמנים באופן מיוחד בכניסה לחדר, כך שכל הצוות יהיה ידע שזאת אישה שיולדת אחרי ניתוח קיסרי, בתוך כוונה אחת עיקרית, וזה לאפשר לנו במידת הצורך להתייחס בדחיפות לאותם מצבים שכן, יש סכנה לאיזשהו התפתחות של איזשהו סיבוך של המצב הזה, כך שזה מאוד מאוד אנחנו מרגישים בטוחים שנשים שרוצות לידה רגילה אחרי ניתוח קיסרי אחד, לאפשר להם את הלידה הרגילה הזאת, בתנאים מאוד מאוד בטוחים ושמאפשרים בסופו של דבר להגיע לתוצאה של אימא וילד בריא ושלם. אני לא אספר לכם על הלידות של הילדים שלי, בשביל הבן הבכור שלי הוא כבר... בן 30. וואו. אמנם נולד בניתוח, במלקחיים. אני הייתי אז מתמחה צעיר. טוב, עברו מים בנער בשיבה כן, מאז בכלל. 30 שנה. אבל הוא, כן, הוא, המלקחיים רק עשו לו טוב. הנה, אתה, זה גם... גם אני נולדתי זה במלקחיים. זה גם איזשהו מסר להגיד שמלקחיים כן, זה כולם בדיוק. חוששים, ודרך נכון. אגב... בשיבה, אנחנו אחד מבתי החולים היחידים שעדיין משתמשים במלקחיים, כי יש לנו רופאים שמיומנים לעשות את זה. בהחלט. וזה לא דבר רע, כמו שאתם מבינים, אז... לא מעודדים את זה, אבל מאפשרים את זה. טוב, יש פה שאלה שאני חושבת שכן כדאי נעלה עליה, שנענה עליה. כתוב פה, מקווים שזו לא שמועה, אבל רק רוצים לוודא, האם חניון הילדות הוסב למחלקת טיפול בחולי קורונה, ומה המרחק בין החניון למחלקת יולדות? תודה. אוקיי. אז תודה על השאלה. יש, לא בדיוק, בתוך חדרי הלידה, או באזור בכלל של בית החולים ליולדות, זה לא, אין מתחם מיוחד, מה שיש. יש לנו בית חולים כבר שנים רבות הקים בית חולים חירום, שנועד בכלל באופן ראשוני לטיפול במצב מלחמה. הבית חולים הזה נמצא מתחת לאדמה, בכלל מנותק לחלוטין מחדר הלידה שלנו, או בכלל ממתחם של הילדות. אבל כמובן, בשביל לאפשר טיפול במצבים של מונשמים ואנשים שהם חולים, שעלולים, כרגע המתחם הזה רק לחלוטין, יש... יצרו מתחם מבודד לחלוטין, עם מערכת מיזוג נפרדת לחלוטין, שנמצא מתחת לאדמה, מנותק לחלוטין מכל בית החולים. אמנם הוא נמצא בפיזית, בוא נגיד במרחב של שיבה, אבל הוא נמצא מנותק לחלוטין. ויש, בית החולים, כל הרופאים של זיהומים עשו... בדקו היטב היטב שאין שום בעיה עם זה, והוא מנותק מבית הילדות, ואין שום סכנה לנשים שבאות לילד לשיבה לבוא במגע עם המרכז הזה, שהוא מנותק, הכניסה אליו היא נפרדת, היא לא בכלל באותו אזור, כך שאין שום סכנה או קשר בין המרכז שמוקם בימים אלה. מצד שני, זה מרכז שהמטרה שלו היא לשרת את... את כל המדינה, ולאפשר, אם יהיה מצב חירום כזה, שיצטרכו לטפל באנשים מאוד מאוד חולים, אז יהיה מרכז שיאפשר, שיבה הרים את הדגל הזה, של לדאוג לכל אזרחי המדינה, שיהיה להם מספיק מנשמים ורופאים, שיוכלו לטפל במצבים הקשים האלה, אבל המרכז הזה הוא לגמרי לגמרי מנותק, עלה מיליוני דולרים, לנתק אותו בצורה מוחלטת,
ועשו בדיקות מאוד מאוד מקיפות, שהוא מופרד לחלוטין, כך שאין שום חשש לנשים שהם יבואו ויחשפו לאותו מתחם שנמצא רחוק רחוק ומתחת לאדמה, מנותק לחלוטין מבית הילדות. וגם להוסיף שזה צוותים אחרים, זה לא הצוות של חדרי הלידה או אגף נשים ויולדות, זה צוותים מיועדים שרק הם נמצאים שם מתחת לאדמה והם לא מתערבבים איתנו ואנחנו לא רואים אותם וכו'. במעבר חד, לפני איזשהו פרק זמן יצא פרויקט שנקרא First Baby, אצלנו בשיבא, אז אם תוכלי טיפה לפרט עליו ולתת באמת מידע איזה תכנים יולדת שמגיעה ללדת בשיבא, בוחרת לבוא ללדת בשיבא, איזה תכנים היא מקבלת בלידה הראשונה שלה, חוץ מהדרכות הקבוצתיות שכרגע הושעו, אבל באופן פרטני. אז אוקיי, אז המיזם הזה של ה-First Baby זה מיזם שבו התחלנו במטרה לתת לנשים בלידה ראשונה את ההדרכות ואת ההדרכות לטיפול בתינוק בהנקה, שהם עדיין לא התנסו בזה, כבר מההתחלה, שהן לא צריכות לחכות להדרכות קבוצתיות וכו', אלא אחות מהתינוקייה מגיעה, כמובן שעכשיו אנחנו לא תמיד עושים את זה, אבל אחות מהתינוקייה מגיעה ליולדת עצמה בכמה שעות אחרי הלידה, והיא נותנת לה את כל הדרכה הראשונית בטיפול בתינוק. מתוך מחשבה שנשים בלידה הראשונה לא יודעת עדיין לעשות את זה. זה שירות נפלא שנותנים בעצם נשים שזה פעם ראשונה בשבילה. נכון, פעם יש נשים שלא מפחדות להרים את התינוק. אז האחות מגיעה בשעות הראשונות אחרי הלידה למיטת היולדת ונותנת לה את הדרכה לגבי הטיפול בתינוק, לגבי הנקה וכו' וכו'. יש גם אפשרות שם להתייעץ עם תינוק, יש איזה, עם רופא ילדים, יש גם תינוק שכבר עבר את זה פעם. אפשר להתייעץ עם התינוק, אם מקשיבים לו טוב, אז אפשר להתייעץ איתו, הוא יודע בדיוק מה הוא רוצה, ואם אנחנו נקשיב לו טוב, אנחנו נוכל להיענות לצרכים שלו. כן. אבל התכוונתי עם רופא, עם רופא ילדים, גם תוך כדי האשפוז, גם אחרי האשפוז. המטרה היא באמת לתת לנשים בלידה ראשונה קצת יותר מידע, תשומת לב, בגלל שזה לידה ראשונה. גם מידע מקצועי באמת. נכון. אחד הדברים שבאמת, הרבה פעמים אני גם זוכר את זה בתור אבא צעיר, אתה יודע, אתה מגיע הביתה, פתאום יש לך איזה כזה, פעם ראשונה מישהו שאתה צריך לטפל בו, עד עכשיו רק טיפלת בעצמך. לפעמים הזוגות מרגישים די אבודים, מתייעצים עם האמא, עם הסבתא, אבל לפעמים זה לא בדיוק. אז יש אפשרות להתייעץ בבית החולים, שהוא מנותק, וזה נותן הרבה ביטחון, אני חושב. זה באמת שירות נפלא שעושים רופאי ילדים, ובכלל הצוות של היונקים אצלנו, שהוא בהחלט, אני חושב, שדרוג מדהים. אנחנו מאוד מאוד מודים להם על זה. אנחנו נחזור שוב פעם לחדר לידה, והשאלה ששואלים כאן, מה ההבדל בין לידת מלקחיים ללידת וקום? הבדל ביניהם. טוב. או גם מה ההבדל ומה השיקול, למה עושים את זה ולמה את זה. יפה. אז קודם כל, ההבדל העקרוני של לידת מלקחיים דורשת הרבה יותר מיומנות מלידת וקום. שניהם הם לידות, מה שאנחנו קוראים, לידות מכשירניות. הם נעשים תמיד במצב שבו, שתיהן, במצב שבו כבר יש פתיחה מלאה, ולמעשה יותר בטוח ללדת בלידה מכשירנית מאשר בניתוח קיסרי. זה האופציות, זה כמובן כאשר הלידה לא, צריכים או לילד מאוד מאוד מהר, או שהלידה לא קורית באופן טבעי. לא מתקדמת. כן, לא מתקדמת. ולכן האופציות שעומדות בפנינו, או ללכת לניתוח קיסרי במצב הזה, או לעבור לידה מכשירנית. במצב הזה, הרבה פעמים ללכת לניתוח קיסרי, עלול להיות יותר מסוכן גם לילוד, ועל אחת כמה וכמה לאימא. ולכן נוצרו השיטות האלה שמאפשרות בעצם לעזור לילוד לצאת בלידה רגילה, אבל בעזרת מכשיר. והמכשירים שעומדים בפנינו, ברוב בתי החולים זה רק וקום, ואצלנו יש את שתי האפשרויות. כמובן, מי שעושה אצלנו לידה מלקחיים הוא צוות מאוד מצומצם, או אנשים שיש להם מיומנות מאוד מאוד גבוהה ביניהם. גם אני עושה לידות מלקחיים בין השאר, וזה כבר שנים, אני במקצוע הזה כבר 30 שנה, אז אני בהחלט אני מרגיש די מיומן. כך שננסה על ידי צוות מאוד מאוד מצומצם, גם מי שאנחנו מלמדים אותו, זה כרגע אין כזה תהליך אבל, של לימוד, אבל זה רק להיה לקבוצה מאוד מאוד מצומצמת, ושאנחנו רוצים לשמר את האפשרות הזאת. הסיבה שאנחנו רוצים לשמר את האפשרות של לידת מלקחיים, זה שיש מצבים שבהם יש לידת וקום לא תצליח,
ולמרות זה עדיין ניתוח קיסרי הוא מצב מאוד מאוד מסוכן, ובעזרת מלקחיים ניתן עדיין לאפשר לידה רגילה. ולכן האופציה הזאת מאפשרת לך יותר גמישות, כאשר רוב הלידות עדיין בשיבה, הלידות המכשריות הן לידות של וקום, ולא למלקחיים, אבל אותם, באותם מצבים שבהם וקום לא מתאים וניתוח קיסרי מסוכן, אנחנו כן נשתמש באפשרות הזאת, כמובן אחרי שקיבלנו את ההסכמה של היולדת, ואחרי שהסברנו לה את הצורך ולמה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים. באופן כללי, לידת מלקחיים היא לא יותר מסוכנת מלידת וקום לילד. היא כן לפעמים יותר קשה לאישה עצמה, בגלל שזה מכשיר קצת יותר גדול, אבל מעבר לזה, אם זה נעשה במיומנות גבוהה, כמו שזה נעשה אצלנו בשיבה, זה לא יותר מסוכן מלידה מכשירנית אחרת, אבל חייבים כמובן שזה יהיה את המיומנות, בגלל שזה דורש מיומנות יותר גבוהה, ולכן זה נעשה על ידי צוות מאוד מאוד מצומצם. מעבר לזה, אני לא חושב שיש פה יותר מדי להיכנס לפרטים. אני רוצה רק להדגיש שברוב המקרים, אם זה לא עניין של חלילה, שזה נדיר מאוד של חיים ומוות, ניתן להסביר לאישה את היתרונות ואת החסרונות, וגם אם תרצה במצבים האלה ללכת לניתוח, ברור, זה נעשה רק, דרך אגב, זה נעשה רק בהסכמה. אנחנו לא נעשה את זה, אין מצב שבו נעשה וקום בניגוד לרצון, או כל לידה מכשירנית בניגוד לידה, זה פשוט משהו שאנחנו לא עושים ב-100%. הכל נעשה בהסכמה, כמובן תוך כדי הסבר. משך ההסבר יכול להשתנות לפי דחיפות המצב, אבל אין מצב שלא נעשה הסבר או שלא מקבלים הסכמה. אנחנו לא נעשה את זה בשום פנים ואופן, אני אומר את זה בצורה חד משמעית, בניגוד לרצונה של האישה. ואם היא תגיד, אני רוצה ניתוח קיסרי, אז זה מה שנעשה. אוקיי. עלתה פה שאלה קצת על לידה מוקדמת, לידת פגים, מעבר של הפג לפגייה. חביבה, אם תוכלי קצת לתת מידע ולהרגיע אולי את האנשים באמת שהם בסיכון ללידה מוקדמת. אז בכל לידה מוקדמת ובלידת פגים יש רופא ילדים בחדר הלידה, שהתינוק נולד. גם בשביל לטפל בו בדקות הראשונות, אם יש איזה צורך בטיפול, כל טיפול אחר, אנחנו ערוכים לזה, הן מבחינת הציוד והן מבחינת חדר הלידה, והמיומנות של המילדות שעוברות כל שנה הדרכה להחייאת תילוד וכו', בין השאר, לא רק את זה, אבל בין השאר, ותמיד יש רופא ילדים. והעברה כמובן אנחנו עובדים יחד איתו, והוא מחליט באותו רגע לפי מצב התינוק מה אנחנו עושים ואיך אנחנו מעבירים. לרוב פגים עוברים באינקובטור סגור לפגיה, ושם הם ממשיכים בטיפול בו. יש גם חשוב להדגיש שיש גם בחדר לידה וגם בחדר ניתוח יש כאילו פגיה קטנה, כן, חדר מיוחד שבו מאפשרים בעצם לטפל הכל, הכל, הכל בחדר הלידה ובחדר הניתוח. כל הציוד הנדרש, התרופות, גם אינקובטורים יש מזמינים, לא... יש בעצם אפשרות לטפל כאילו שהוא הילד היה כבר נמצא בפגיה. כך שהמעבר נעשה רק אחרי שמייצבים את הילד ובטוחים שהמעבר עצמו הוא לא בעייתי. זה משהו שיצרנו בשני המקומות האלה, מיידית זמין לרופא הילדים שנמצא בשטח, הוא יכול לטפל בו בצורה מלאה כאילו שהוא היה בפגיה, רק אחרי שהילד מיוצב. מעבירים אותו למעשה לפגיה. שאלו פה לגבי, אני משערת שזו שאלה לגבי פיתוצין וקיבוץ הרחם אחרי הלידה. אם לא מקבלים זירוז במהלך הלידה, האם חובה לקבל לאחר לידה ליציאת שלייה, או שזה נתון לבחירת היולדת? אוקיי, אז קודם כל, כמו שאמרנו, חובה, אנחנו לא נעשה בכוח שום דבר, אבל ההמלצה היא לקבל פיתוצין לאחר הלידה, על מנת לקבץ את הכלי דם הפתוחים שנשארים במקום שבו הייתה השלייה, ולמנוע דימום. אז זאת ההמלצה, אני חושבת שזה גם הנחיה של משרד הבריאות. לא, יותר מזה, יותר מזה, אני יכול... זה הנחיה של משרד הבריאות. חייבים להדגיש שיש עבודות מחקר מאוד מאוד נרחבות, שיראו שעצם המתן הזה של מקבצים, מיידית אחרי יציאת השליה, זאת אומרת, אחרי סיום של השלב השלישי, מקטין בצורה מאוד מאוד משמעותית את הדימום ואת הפסד הדם אצל האישה, שכמובן יש לו משמעות מאוד מאוד גדולה לבריאות שלה ולבטיחות שלה. אז ההמלצה שלנו היא חד משמעית, לקבל חומרי קיבוץ, ושזה בעצם מה שעוצר את הדימום. צריך לזכור שמה שעוצר את הדימום אחרי הלידה מהמקום שבו הייתה השליה, היא עצם קיבוץ הרחם שלוחץ על כלי הדם ועוצר את הדימום. בגלל זה בעצם נשים מפסידות את כמות הדם שהן מפסידות, שזו כמות יחסית למצב, יחסית קטנה. יחסית לכמות הדם שעוברת בין האימא, או בוא נגיד עוברת דרך השליה במהלך ההיריון. ולכן התהליך הזה של קיבוץ הרחם הוא מאוד מאוד חיוני, והוא באמת מציל חיים ומאוד מאוד חשוב.
תודה. שאלו פה לגבי כמה אנשי צוות יש בחדר ניתוח בלידת תאומים. לגבי השעיית חבל תיבור כבר דיברנו, אז אם... אז קודם כל יש הרבה. יש הרבה צוות שצריכים קודם כל לטפל בשני ילדים. אז קודם כל יש תמיד צוות, והמטרה של הצוות הזה זה ליצור את המצב הבטוח ביותר לטיפול בשניים. ובית, תמיד יש גם רופא ילדים שנמצא שם, שהוא חייב להיות בנוסף למיילדת. הרבה פעמים אנחנו מבקשים ששני מיילדות יהיו שם, שצריכים לטפל בשני הילדים בו זמנית. המטרה של הצוות שם הוא ליצור בסופו של דבר אזור בטוח לאימא ולילד, אבל באמת החוויה הרבה פעמים של האימהות של ילדות לידת תאומים, זה שיש הרבה אנשים בסביבה, וזה נכון, גם צריכים להערך לאפשרות של צורך בניתוח קיסרי, אז יש הרבה אנשים, אבל כולם נמצאים שם במטרה אחת, ויחידה היא ליצור אווירה וסביבה בטוחה לאימא ולילד. היות ואנחנו פה בכנס של הריון ולידה, אז באמת אולי חביבה, תזכירי לילדות שצופות בנו עכשיו, מתי באמת צריך להגיע לחדר לידה, למיון יולדות, אנחנו מדברות על נשים okay. במועד כרגע, נגיד לצורך העניין, מתי האישה צריכה לפנות, איך היא יודעת שהיא צריכה עכשיו לפנות למיון יולדות? אוקיי, okay. אז אני אעשה את זה באמת בקצרה, כי זה בקורס הכנה לידה, אנחנו מקדישים לזה הרבה זמן, אז צירים סדירים, לפחות במשך שעתיים, בלידה ראשונה זה כל 5 דקות, בלידה חוזרת גם יכול להיות כל 7 דקות או כל 10 דקות, בלידה חוזרת יכולה להיות יותר מהירה, בלידה ראשונה זה כל 5 דקות, לפחות במשך שעתיים. ירידת מים, בין אם זה ירידת מים בכמות גדולה, בין אם זה ירידת מים בטפטוף, בין אם זה חשד לירידת מים ואתם לא יודעות, אז גם להגיע לבית החולים להיבדק. דימום, כל דימום שהוא כדאי להגיע, מלבד 2 מקרים, אחד זה הפקק הרירי, שזה פקק של ריר שמשתחרר לקראת סוף ההיריון. אם אתם מזהים את זה שזה ריר ג'לטיני מלווה בדם חום או אדום, אין צורך להגיע לבית חולים אם אתם במועד, או אם הייתם בבדיקה וגינלית, כלשהי אצל הרופא שלכם או בקופה או אצלנו בבית החולים, יכול להיות שלפעמים יהיה כמה כתמים של דם חום או אדום על התחתון, אין צורך לחזור לבית החולים. מלבד 2 המקרים האלה, כל דימום צריך להגיע לבית החולים להיבדק. ירידה בתנועות עובר, שמבחינתי זה הכי חשוב, כל אישה שחושבת שבשעות האחרונות לא הגישה את תנועות העובר ואכלה ושתתה ועשתה את כל התרגילים שאנחנו כולם, אני מניחה, יודעים ועדיין לא מרגישה, לבוא לבית החולים להיבדק. בנושא הזה ככה לא לקחת סיכונים, אז גם בירידה בתנועה וגם כשהגענו לשבוע 40, כמו שאמרנו, ביקורות ביחידת הניטור. אבל אני רוצה להגיד, כמובן אישה שנפלה ונחבלה וחום, חולה, חשד לקורונה, כל הדברים האלה. אבל אני רוצה להגיד שחדר המיון שלנו פתוח 24 שעות ביממה, וגם אם אתם לא בטוחות שזה בדיוק אחד מהדברים שאני ציינתי פה, אנחנו נשמח לראות, לעזור, לטפל, גם אם זה לא היה הדברים הטריוויאליים הרגילים. אז תמיד אנחנו הזכרתי, פה... הזכרתי רידת מים. תמיד, כן. תמיד אנחנו פה, תמיד אנחנו לשירותכם. לא לחשוש, להגיע, אנחנו אף פעם לא שולחים 9 הביתה למבט או דבר, משהו כזה, תמיד תתקבל בברכה. מה הנועל? יש עוד דבר אחד, אני תמיד נתקל בזה, לא פעם אנשים, אין ספק, נשים בלידות ראשונות, לא יודעות למה לצפות, זה מאוד מאוד טבעי, מאוד מאוד טבעי. ולכן, באמת לא נורא, אם גם הגיעו בפעם הראשונה, וזה לא היה לידה, וזה היה אזעקת שווא, לא קרה שום דבר, הצוות יקבל אותם בשמחה, יסביר להם, ולאט לאט יבינו מתי כן ומתי לא. וזה בסדר, לא צריכים להיות בלחץ בעניין הזה. גם להגיע בצורה, במרכאות מיותרת, זה בסדר. מה באמת הנוהל אצלנו בשיבא לאישה שמגיעה עם ירידת מים לצורך העניין? איך זה מנוהל? והאם יש איזה שהם שינויים לאחרונה? לאור הקורונה ככה נשאל, אז... אני אז... לא שינינו עדיין, לא שינינו כרגע את הנוהל שלנו. אישה שמגיעה עם ירידת מים ללא צירים, יכולה לבחור או לכנס לחדר לידה ולקבל פיטוצין או זירוז, מה שאנחנו קוראים, או אם היא רוצה, למשל לידה טבעית ובלא התערבויות, והכל תקין כמובן, להישאר באשפוז לעד 48 שעות, שיתחילו צירים באופן ספונטני, לא הולכים הביתה, אבל לאשפוז במחלקה. כך שיש לה את זכות הבחירה, כמו בכל דבר, כמובן אם הכל תקין. אני לא מדברת עם משהו לא תקין.
בנוסף, אנחנו גם נתייחס לכל העניין של ה-GBS, של החיידק שעלול להיות בנרתיק, אם יש לה או אין לה, אם היא לא עשתה את הבדיקה, גם לזה נתייחס, ניתן אנטיביוטיקה שצריך, לא משנה באיזה דרך בחרתם, וגם ניתן מענה לדבר הזה. זה נכון שאנחנו נותנים את הבחירה לחלוטין, אבל באופן כללי אנחנו מעודדים נשים כן להיכנס לתהליך של לידה ולאו דווקא לתהליך שמרני, אלא עם שני נסיבות עיקריות. אחת, נשים שרוצות לידה טבעית, כמובן לא יכול לעשות, לעבור לידה טבעית לחלוטין עם פיטוצין, זה ברור. ונשים שעברו ניתוחים קיסרים בעבר ורוצות לידה רגילה, אנחנו מעודדים אותם דווקא לחכות בשאנחנו מעדיפים שהלידה תתפתח לבד ולא יהיה צורך לעשות זירוז בשאחרי ניתוח קיסרי, זה טיפה יותר מסוכן. יש פה שאלה שעלתה לגבי דיקור מי שפיר, מה הסיכונים לדיקור מי שפיר בשליש שלישי? למה? לא נרשמה הסיבה, אבל זו שאלה שכך חזרה. קודם כל, דיקורי מי שפיר נעשים ברוב המקרים בשביל לברר באופן גנטי את מצבו של העובר, שזה נעשה בשבועות 17 עד 20 ברוב המקרים. נדיר מאוד שאנחנו משתמשים בדיקור מי שפיר לקראת סוף ההיריון. יש למעשה שני מצבים עיקריים. האחד זה שאנחנו מעוניינים לברר את הבשלות של הריאות של העובר. אז אנחנו אפשר על ידי דגימה של מי השפיר לבדוק את מי השפיר ולקבל מושג האם העובר בשל מבחינה ריאתית. והסיבה השנייה זה אם יש חשד כלשהו לזיהום במי השפיר. בשני המצבים האלה יש מצבים שבהם נגיד, כמו שדיברנו, ירידת מים, אם האישה נמצאת עם ירידת מים ממושכת ופתאום יש סימנים שאולי מצביעים על זיהום, אז אנחנו משתמשים בבדיקת מי השפיר בשביל לדעת אם מתפתח זיהום או לא. אלה שני המצבים העיקריים. יש מצבים מאוד מאוד נדירים שאנחנו גם אותם אנחנו רואים לעתים מאוד מאוד רחוקות, נשים שדחו או שנוצר מצב חדש שהצדיק בירור גנטי מאוחר, ואז אנחנו באמת גם עושים דיקור מי שפיר מאוחר, אבל זה באמת מאוד מאוד נדיר. באופן כללי, דיקור מי שפיר מאוחר הוא לא יותר מסוכן מדיקור מי שפיר מוקדם, או אפילו אפשר להגיד אולי הוא יותר בטוח במידה מסוימת, בגלל שמדובר כבר בילד שאם במקרה, מה שמאוד מאוד נדיר שקורה, אבל היא מפתחת לידה בעקבות בדיקת מי השפיר, אז כבר מדובר בילד שיכול לשרוד בחוץ, ולכן הסכנות פה הן הרבה יותר קטנות. אבל באופן כללי, טכנית זה אותו דבר, והמצבים האלה נעשים במצבים מאוד מאוד נדירים. אוקיי, שאלה לגבי הלידה, כמה אפקטיבי עיסוי פרינאום לפני הלידה? אוקיי, אז עיסוי פרינאום זה עיסוי אזור החיץ, מה שכולם קוראים לו, שאנחנו חוששים שהוא עלול להיקרה במהלך הלידה, ולהגיע, ושיהיה קרע לכיוון פי הטבעת, שעלול לגרום לסיבוכים אחרים לשארית החיים, ולכן אנחנו, זאת הסיבה שאנחנו עושים את החתך כאשר צריך, רק כאשר צריך, אבל יש אפשרות לנסות להגמיש את האזור הזה על ידי עיסוי פרינאום. אני לא אסביר את זה פה, אבל יש לנו גם באתר שלנו, דרך אגב, אנחנו מזמינים את זה גם בקורסי הכנה ללידה, איך עושים את העיסוי פרינאום. אני לא חושבת שהיו עבודות שמצאו שיש לזה, שזה מונע לחלוטין את הקרע כזה או אחר, אבל אני תמיד אומרת שאם זה לא מזיק, אז אין שום סיבה לא לעשות את זה, אני יודעת. אין שום סיבה לא לעשות את זה. אגב, זה יכול להיות דווקא זמן מתאים בימי הקורונה, בני זוג, שבן הזוג ישתתף ויעזור, כי זה הרבה יותר קל אם מישהו אחר עושה לך את זה, ואתה לא עושה את זה לבד. אז יש עכשיו זמן, אפשר להיכנס לרגיעה, להרפאיה, לעשות עיסוי פרינאום, כחלק מהדברים שדיברתי עליהם קודם שאפשר. אבל כן, אם זה לא מזיק, ואם האישה מרגישה אם זה נוח... זה מיוחד מומלץ בהסגר. נכון. אם האישה מרגישה אם זה נוח, ואין סיבה שלא, זה לפעמים כן יכול לעזור. אולי קצת להגמיש את האזור ולמנוע חתך. במקום לראות טלוויזיה. כן. שאלו שאלה לגבי... האם חייבים לבצע בדיקה וגינלית שמגיעים למיון? אוקיי, זו שאלה טובה. באופן כללי, המטרה של בדיקה וגינלית לסוף ההיריון היא א', לדעת אם האישה נמצא בתהליך של לידה, וב', הרבה פעמים זה נותן לנו אינפורמציה לגבי המיקום של הראש ועד כמה האישה או ההיריון מוכן לקראת הלידה. אז זה בהחלט משהו שאנחנו עושים כחלק מהרוטינה של מעקב
בסוף ההיריון או כשעוברים את התאריך, אבל זה לא חובה לעשות בכל בדיקה, כל פעם שהאישה מגיעה לבדיקה בסוף ההיריון. בטח שכשאישה יש לה צירים או דימום, אז כחלק מהבדיקה, זה לא הבדיקה היחידה, יש לנו בדיקת ספקולום ועוד בדיקות, אבל הבדיקה הזאת משמשת אותנו באמת בשביל להעריך בעיקר את התקדמות, גם התקדמות הלידה וגם אם האישה נמצאת בלידה, לכן שזה, וגם אם הראש מתאים לאגן של היולדת, כך שיש בהחלט חשיבות לבדיקה הזאת, אבל היא לא נעשית באופן אוטומטי. תודה. ושאלו לגבי זירוז לאישה שהעובר שלה מוערך עובר גדול, אז אם תוכלו קצת לתת מספרים וקצת מידע לגבי זה. אוקיי, אז קודם כל, באופן כללי, אחת הסיבות לזירוז, אחת הסיבות שהיא לא חד משמעית, זה תלוי בהרבה נסיבות, אחת הסיבות לפעמים לבצע זירוז זה בעובר שהוא גדול, זה יותר נפוץ בנשים שיש להם סכרת הריונית, בגלל שבנשים האלה אנחנו יותר מוגבלים מבחינת הערכת המשקל לגבי לידה רגילה, ומאחר אנחנו מעוניינים שנשים תלדנה לידה רגילה, אז בנשים עם סכרת הריונית שהעובר שלהם יחסית גדול, מתקרב ל-3800 או סביב הערך הזה, אנחנו כן ננקוט בגישה של לזרז את הלידה בשביל למנוע את הצורך לעשות באופן אוטומטי ניתוח קיסרי. גם נשים עם עובר גדול שהם ללא סכרת ויש להם תנאים וגינליים טובים, זה אחד הסיבות שאנחנו בודקים את הנשים בסוף ההיריון, ואנחנו חושבים שהלידה תתפתח בעקבות זירוז בצורה קלה יחסית, ושהתנאים הווגינליים ושהאגן שלה מתאים, אנחנו לפעמים נוקטים בגישה הזאת של לזרז את הלידה, ועל ידי כך למנוע מהעובר הזה להמשיך לגדול, ועל ידי כך להקטין את הסיכוי שלה ללדת לידה ווגינלית. אז המטרה היא מטרה לאפשר בעצם בסופו של דבר לידה ווגינלית בנשים שיש להם ילדים מאוד מאוד גדולים יחסית לממוצע. אני רוצה רגע להגיד, את דיברת משהו על מספרים בשאלה. Mm-hmm. אין מספרים. אין אצלנו מספרים. כל אישה היא משל עצמה, דמות אחרת, בנויה אחרת. אני יכולה לדילת ילדים שמעל 4 קילו בלי בעיה. מישהי שהיא קטנה וצרה יכולה, לא יכולה, אז אין מספרים. זה לא מספר מעל 4 קילו, פחות מ-4 קילו. זה לא עובד. יש כן מגבלה, אבל כן, חייבים להוסיף את ה... מגבלה לגבי נשים סכרתיות, שאנחנו כן מגבילים את זה ל-4 קילוגרם. כן, זה אמרת. ל-4 קילוגרם שם, זה הגבול שלנו. כן, אבל באופן, אני לא מדבר על עסק, באופן כללי, צריך לראות את המצב של האישה. איך היא נראית, האם היא ילדה כבר פעם, איזה משקלים היא ילדה פעם, האם יש לה סכרת, האם אין לה סכרת, זה לא מספרים מוחלטים. והבדיקה הווגינלית גם נותנת לה איזה רושם לגבי היכולת שלה ללדת לידה רגילה. נשאלה שאלה לגבי הריון, האם כדאי לשנות תזונה? ודיברת על זה קצת לגבי הפירות והירקות, אבל במהלך ההריון, האם יש צורך לשנות התזונה בתקופת ההריון? כדאי לאכול בריא, כמו שתמיד אני אומרת, לאו דווקא בתקופת ההריון. אגב, יש לנו שירות של תזונאית בשיבא שגם יכולה אולי לתת מענה. הדבר העיקרי ש... אולי נעשה איתה גם איזשהו לייב או משהו בקרוב, כדי שלתת לנשים טיפים בזמן ההסגר לגבי התזונה. במיוחד שסגורים בבית וקרובים למקרר. לא, אבל מצד שני גם אפשר להשקיע באוכל, אפשר לבשל. השאלה מה אנחנו בוחרים לעשות. אפשר להשקיע הרבה יותר באוכל ממה שביום יום כשאנחנו רוצים ואוכלים הרבה ג'אנק. אז יש לו בזה גם יתרונות, אז אולי נעשה... במיוחד שלאחרונה זה מאוד אופנתי שהגברים מבשלים, אז זה מקום לזוגיות נפלאה. אבל כן בקשר לתזונה יש עוד דבר אחד, מזון לא מעובד, דגים חיים, דברים כאלה, כן יש לי מנה בהיריון, בשר, בקר שהוא לא well done, כאילו שהוא חי, גם אותו כדאי להימנע מסיבות... אלכוהול הרבה. אלכוהול... הרבה? חביבה. זה היה טוב, חביבה, אלכוהול הרבה. שעוד פעם ביום נראה לך בסדר. תראי, אבל לקראת סוף ההיריון, לפעמים הוא לא יצא לשתות איזה כוסית יין אדום, להרגיע את הכאבים ואת זהו. אוקיי. אבל לא הרבה. לא הרבה. לא הרבה. להימנע מוודקה. אני אתייחס לשאלה לגבי המלווה באפס הפרדה, ביות מלא, האם... המלווה יכול להיות גם בלילה אם היולדת במהלך השהות שלה במחלקה, אז התשובה היא שכעיקרון
כל מושפז בית חולים זכותו שיהיה איתו מלווה אחד במהלך האשפוז. עדיין צריך לזכור שאנחנו במחלקת יולדות, ורוב החדרים בשיבה הם של שתיים, למרות ששוב, אם יש לנו את האפשרות לרווח ולשים רק יולדת אחת, אז בשמחה. כמובן שהמלווה או מלווה נמצאים שם בשביל ללוות את האישה ולעזור לה, אז אנחנו בעד, גם בלילה, בתנאי שהבעל לא נוחר. כדי שלא יפריע ליולדת השנייה. גם ליולדת עצמה. גם ליולדת עצמה. אבל זה היא רגילה. כן, בסדר, אבל הוא שם בשביל לעזור, אז בשמחה. את אומרת, היא תרגיש יותר בבית. נכון. כן, אז בשמחה. אולי גם השנייה רגילה. אמנם מופיעות עוד ועוד שאלות, אבל אנחנו מסכמים את הכנס הזה שלנו, ואני באמת אשמח שכל אחד מכם ייתן איזה משפט שניים, איזה גרגר זהב ככה, בשביל היולדות שלנו. ועד הפעם הבאה, אולי באמת על במה, כמו שתכננו ולא... למרות שזה נחמד פה. נכון, גם אני נהנית נורא, ממש. כן. אוקיי. אני מקווה שלא נצטרך לעשות... נכון, אמרתי. כן. אוקיי. אני רוצה להגיד כמה דברים, אני חושב, אי אפשר להתעלם מהקורונה, אתם יודעים. אז קודם כל צריך לזכור שהקורונה גורמת למחלה באנשים צעירים, בריאים, כמו שנשים בהיריון, גורמת למחלה מאוד מאוד קלה, ברוב רובם המכריע של אנשים, ולכן לא צריכים נורא לפחד ממנו. צריכים לשמור על הכללים בשביל לא לדבק. יש לזה השלכות מאוד משמעותיות כשמסתכלים על בריאה של כלל הציבור, בגלל שאחד הסיבות שאנחנו עושים את כל מה שאנחנו עושים, זה לא בגלל שאנשים הצעירים הם כל כך בסכנה, אלא בעיקר בגלל שאנחנו רוצים למנוע את אותו פיק שיהיה, שיקשה מאוד על לטפל באותם אנשים שכן יגיעו למצב הזה, שזה אוכלוסיות, בדרך כלל מבוגרות, אנשים עם מחלות רקע, הם האנשים שהם באמת בסכנה. עד לכן, מצד אחד, תשמרו על כללי ההיגיינה, תשמרו על כל הכללים שיוצאים כרגע בתקשורת. מצד שני, אל תפחדו, בגלל שזו מחלה קלה. נשים בהיריון הן לא קבוצת סיכון, הילד שלהם לא בקבוצת סיכון, הכל בסדר. ובנוסף לזה, בשיבה, יש לנו את הניסיון הגדול ביותר, איך להימנע מהמחלה, איך להשגיח שלא תדבקו. אנחנו עשינו מאמצים, הושקעו מיליוני שקלים על ידי הנהלת המרכז הרפואי בשביל ליצור לכם את הסביבה הבטוחה ביותר, כך שאל תחששו להגיע אלינו אם צריך, הכל בסדר. כן, חביבה. אני מסכימה עם כל מה שהוא אמר, אבל אני רוצה גם להוסיף, אל תשאלו עם השאלות ועם החרדות שלכם לבד. תפנו אליי, אני לא עונה לכל לבד, אני גם מתייעצת, אבל אני ערוץ התקשורת שבקורא אני יכולה להעביר את... שאלות אם לפרופסור סיוון, אם לדיאטנית, אם לאנשים שעוסקים בנפש וזה. תשאלו, אני ערוץ התקשורת שלכם, אל תשארו עם זה לבד, תרגישו בטוחים לשאול, וולקאם, תבואו ללדת, נשמח לארח אתכם. אז גם אני אסכם בכמה מילים, ואני אגיד תודה רבה לכל מי שהצטרפה אלינו לכנס האונליין שלנו. אתם מוזמנים לאתר של שיבה יולדות ולעמוד הפייסבוק שלנו ולטלגרם של חביבה. אנחנו באמת ישנו צוות ענק שמוכן וזמין לתת לכם מענה ותשובות לשאלות כדי שלא תישארו בחרדה ועם השאלות שלכם. ונערך בהתאם. כן, ונערך בהתאם כמובן. וזהו, בינתיים תשמרו על עצמכם, על הסובבים שלכם, תישארו בבית. אם לא צריך לצאת. אם לא צריך לצאת, תשמרו גם עלינו כדי שאנחנו נוכל לטפל בכם. גם כשאתם מגיעות למחלקת יולדות ותראו בידודים, לא להיבעל, אנחנו הצוות עובדים על פי ההנחיות, גם מתמגנים אנחנו בשבילכם ובשביל עצמנו. אני מאחלת לכולם סוף שבוע נעים ובריא. ושפעם הבאה ניפגש בכנס על הבמה. שבת שלום. ביי, להתראות.